פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת ויצא שנת תשפ"ב, פרשה שעוסקת בירידתו של יעקב אבינו לחרן, האבא הראשון שיצא לגלות. אמנם גם מופיע אצל אברהם אבינו שירד למצרים, אבל אברהם אבינו הגיע מחרן, הראשון שיצא, שגדל פה במקום הזה ויצא בגיל 77 לגלות, הוא יעקב אבינו. פותחת הפרשה, ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה, ויפגע במקום וילן שם כי בא השמש, ויקח מאבני המקום ויעשה מראשותיו. לאחר שיעקב אבינו מגיע להר המוריה, הקדוש ברוך הוא משקיע לוחמה שלו בעונתה, ויעקב אבינו לן בהר המוריה וחולם את החלום המפורסם, חלום הסולם. והנה סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה, והנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. כמובן שהחלום הזה מעסיק רבות את המפרשים, הן במדרשים והן בעל הטורים ועוד, מה מונח כאן ביסוד החלום הזה. הדבר שאנחנו נוציא מהחלום הזה זה את עניין בתי המקדשות, כהמשך למה שדיברנו בשבוע שעבר, שאברהם חפר בארות ויצחק חפר בארות ויעקב אבינו מגיע לחרן, ומה שהוא רואה מול העיניים שלו והנה באר בשדה, זה יהיה הנושא שלנו בעזרת השם בשיעור היום. אבל לפני שניכנס לנושא הזה, הייתי רוצה להקדים הקדמה שעוררה אותי לנושא מסוים, ובעקבות כך השיחה קצת תשנה כיוון. הלכתי השבוע לחפש נושא שקשור למזל שנקרא קימה, חף יוד ממה, ושהלכתי לחפש בקשר למזל הזה שנקרא מזל קימה, הפסוק מדבר עליו בספר איוב, אז הלכתי לחפש בספר ששם חשבתי שנמצא חומר בנושא, וזה הכוונה לספר שנקרא בני סוסחו. יש לו ספר על החודשים, חלק ראשון תשרי עד אדר, והחלק השני ניסן עד אלול, ושם בחודש אייר מצאתי מציאה, והמציאה הזאת היא פשוט נותנת מהפך חשיבה ומהווה איזושהי טלטלה בכל הנושא של החשיבה. הוא מביא שמה שחודש אייר כותבים אותו מלא, א', י', י', ר'. יש כאלה שכותבים אותו חסר, ויש כאלה שכותבים אותו מלא, כמו שכסלב, יש כאלה שכותבים עם י' ואלה שכותבים בלי י'. הוא אומר, לכתוב אייר, לכתוב אותו מלא, א', י', י', ר'. למה? כי א', י', י', ר' זה ראשי תיבות אברהם, יצחק, יעקב, רחל. והם סוד המרכבה השלמה. המרכבה של הקדוש ברוך הוא בנויה מאברהם, יצחק, יעקב, רחל. וזה חידוש עצום. למה חידוש עצום? כי כולנו יודעים שהמרכבה בנויה מאברהם, יצחק, יעקב ודוד. כך מביא הזוהר הקדוש פרשת וירא, דף צדיק ט', תחזי דעבד קודש בריחו לדוד מלכה חד סמכה מקרסה יעילה כאבהן. אומר הזוהר הקדוש, הקדוש ברוך הוא שם את דוד המלך רגל אחת מהמרכבה, כמו שהוא עשה את האבות הקדושים. כך מופיע בדברי רבותינו. יוצא שמה, שמי שנמצא בכיסא הכבוד הוא דוד המלך, זה מה שכתוב. בא בני סוסחו ואומר לא, המרכבה בנויה מאברהם, יצחק, יעקב ורחל. אז חשבתי שזה רק הוא, ואחרי זה ראיתי שגם המגלה עמוקס בפרשת ויתחנן אופן קוף חף א', שהוא בא לבאר משהו דווקא בקשר לפרשת השבוע שלנו, מה נורא המקום הזה, אין זה כי אם בית אלוקים וזה שער השמיים, ושם הוא גם מדבר על מזל שנקרא קימה. הוא מביא את הפסוק בתחילת חומש במדבר, וידבר השם אל משה במדבר סיני באוהל מועד באחד לחודש השני בשנה השנית. מה זה אחד לחודש השני? איזה חודש הוא שני? אייר. כותב אבני סוסחו, וחודש אייר הוא אברהם, יצחק ויעקב, רחל, ובזה המרכבה השלמה. המרכבה המושלמת היא אברהם, יצחק, יעקב ורחל.
וזה מה שאומרים האשכנזים בנפילת אפיים, יבושו ויבהלו מאוד כל אויביי, ישובו יבושו רגע. אומר אויביי, ישובו יבושו רגע, זה ראשי תיבות אייר. ודאי שהדבר הזה מחייב ביור, מה פתאום עכשיו משתנה העניין? המקור של שניהם הוא מספר שנקרא קרניים. הספר קרניים, אנחנו לא יודעים בדיוק מי חיבר אותו, אנחנו יודעים מי פירש אותו. המפרש על ספר קרניים קוראים לו רבי שמשון מאוסטרפולה, יש לו ביור שנקרא בשם דן ידין, והוא המפרש על ספר קרניים. את המחבר של ספר קרניים אני חושב שלא יודעים את שמו. אז אני רוצה בעזרת השם היום בשיעור לנסות להבין ממתי רחל אמנו נמצאת במרכבה ומתי שונה המרכבה שהפכה להיות מאברהם יצחק יעקב רחל לאברהם יצחק יעקב דוד. מתי חל השינוי הזה, מתי רחל אמנו נכנסה? אלה הדברים שאני רוצה בעזרת השם לנסות לבאר. אני לא בטוח שהביאור נכון, אבל לפחות אני אנסה לבאר אותו. שאלה שנייה שאני רוצה לשאול על הדרך, כל אחד יודע שיעקב אבינו ירד לחרן למען מטרה אחת, להינשא לרחל אמנו. חז"ל הקדושים אומרים שהיה הסכם בין לבן לבין רבקה. זה לא סתם שאנשים דיברו הגדול לגדולה והקטנה לקטן, אלא פשוט היה הסכם, זה סדר התנאים, אומר ילקוט שמעוני בפרשת השבוע. היה ביניהם תנאים שלאה אמורה להינשא לעשיו ויעקב אמור להינשא לרחל. כל אחד מבין שההשגחה העליונה רצתה שיעקב אבינו יהיה נשוי גם לרחל וגם ללאה. אין ספק בדבר הזה. כי אם הקדוש ברוך הוא לא היה רוצה שלאה תיכנס לביתו של יעקב אבינו, היא לא הייתה נכנסת. והקדוש ברוך הוא סיבב שיבוא אליפז ויקח את הרכוש של יעקב אבינו, והוא יצטרך להגיע לחרן בלי שום דבר, ועוד הוא בא בלי שום דבר, אז הוא צריך לעבוד 7 שנים בשביל רחל, כי הוא מגיע עם גמל מלא עם כל הרכוש שהוא לקח איתו מבית אבא שלו, אז הוא היה בא ללבן, אומר אני רוצה את רחל, והוא נותן לו שקית עם תכשיטים, בזה נגמר כל התיק, הכל נגמר ברגע אחד. אם הקדוש ברוך הוא שלח את אליפז, ואליפז בא ולקח את ממונו כי הצעת פשרה כדי לא להוציא אותו להורג, אז כמובן שהקדוש ברוך הוא רצה שלאה אמנו תיכנס. וכולנו יודעים שעד היום יעקב אבינו רואה בזה עבירה. מאיפה אנחנו יודעים שהוא רואה בזה עבירה? כי הגמרא במסכת פסחים דף קי"ט אומרת שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו לברך, אז הוא אמר שהוא לא יכול לברך כי יש לו בן שקוראים לו ישמעאל. הוא אמר ליצחק אבינו לברך לקחת כוס של ברכה, אומר אני לא יכול כי יש לי בן שקוראים לי איסוב. והוא נתן לו את הכוס, אמר לי יעקב לברך, אמר אני לא יכול לברך, ברוך השם הילדים שלו בסדר, אבל הוא אומר אני נשאתי 2 אחיות, אני לא יכול לזמן. כך מופיע בגמרא פסחים קי"ט. יוצא שמבחינתו יש כאן איזושהי בעיה בנסיעה של 2 אחיות. הגם שהרמב"ן בפרשת השבוע, פרשת שבוע הבא, כותב שברגע שיעקב אבינו נכנס לארץ ישראל, רחל אמנו נפטרה כדי שלא יהיה נשוי לשתי אחיות, כי האבות הקדושים שמרו את התורה רק בארץ ישראל לפני מתן תורה. אז כך מסביר הרמב"ן, אבל עם כל זה הוא נושא על עצמו כל הזמן את העניין הזה שאומר אני לא יכול לקחת כוס של ברכה בגלל העניין של נשיאת 2 אחיות. כדי לבאר את הדברים נתחיל בעזרת השם בפרשת השבוע, ובהמשך הדברים נגיע לביאור העניין בסייעתא דשמיא. הבהרנו שיעקב אבינו חולם חלום, והחלום שלו הוא רואה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו, זה חלום הסולם כאמור. וחז"ל הקדושים במדרש שואלים מה זה חלום הסולם, איזה מלאכים עלו, איזה מלאכים ירדו. אומרים חז"ל, מובאים הדברים כאן ברבן, המקור פרקי דרב לזר פרק ל"ה, הראו שר מלכות בבל עולה 70 אבקים בסולם ויורד, הראו שר מלכות מדי עולה 52 שליבות בסולם ויורד, הראו שר מלכות יוון עולה 180 אבקים בסולם ויורד, הראו שר מלכות אדום עולה ואינו יורד. פירוש הדבר, הוא ראה את המלאכים אלא גלויות. הוא ראה את השר של בבל עולה 70 שנה של גלות ויורד, הראה לו שר מדי עולה 52 שליבות בסולם ויורד, והראה לו יוון 180, אוטוטוט חנוכה, היוונים שלטו בירושלים 180 שנה, הראו שר מלכות אדום עולה ואינו יורד. נבהל יעקב אבינו, אמר מה זה לא יורד? אמר לו הקדוש ברוך הוא אל תדאג, אני אוריד אותו, שנאמר אם תגביה כנשר בין כוכבים סמכינך משם אורידך נאום השם. יוצא שמראות הנבואה שראה יעקב אבינו, הוא ראה את הגלויות. למה? כי יעקב אבינו הוא הראשון לגולים, הראשון שיצא לגלות הוא יעקב אבינו, אז הם אלה הראו לו את הגלויות.
בין הדברים שראה יעקב אבינו, חוץ מכיסא הכבוד שהוא ראה אותו, כמו שאומר רבי שמשון לאוסטרפולה, שאמר יעקב אבינו, אכן יש השם במקום הזה, שהוא ראה את כיסא הכבוד, והוא ראה שם אריה נשר קרוב, ואנוכי לא ידעתי, גם את זה הוא ראה במחזה הסולם. הראו לו את בית המקדש, בנוי, חרב, בנוי, חרב ובנוי. הראו לו שלושה בתי מקדשות, אגם שבמדרש עצמו מופיע רק בנוי, חרב ובנוי, אבל רבנו בחייה למקום אומר שוודאי שהכוונה שהראו לו שתי בתי מקדשות בנויים ונחרבים, והבית השלישי שנשאר קיים. אומר רבנו בחייה, מאן אני לוקח את זה? כי מופיע שלוש פעמים המילה זה, וזה זה כינוי להקדוש ברוך הוא בבית המקדש. למה? בגלל שאנחנו אמרנו בשירת הים, זה כלי וענווהו. ותסתכל בתרגום על הפסוק הזה, זה כלי וענווהו. אומר התרגום, אבן אלי מקדשה, הבטחנו לקדוש ברוך הוא שנבנה לו בית מקדש, אז הכינוי זה כלי וענווהו, זה כינוי לבניין בית המקדש. אומר רבנו בחייה, כתוב מה נורא המקום הזה, זה הכוונה לבית ראשון, והבית השני נאמר אין זה, כי אם בית אלוקים זה הכוונה לבית השני, למה זה אין זה? הוא אומר המילה אין זה כלפי הבית השני, למה? כי הבית השני חסר חמישה דברים ממה שהיה בבית הראשון, כמו שאומרת הגמרא במסכת יומא. והבית השלישי נאמר, וזה שער השמיים, הוא מכוון לבית השלישי. אומר רבנו בחייה, ולמה נאמר כאן שמיים ולא נאמר בבתים הראשונים? כי הבית הזה ירד שלם מן השמיים, והיות והוא ירד שלם מן השמיים, לכן נאמר עליו, וזה שער השמיים. כך כותב רבינו בחיי בפרשת השבוע. מוסיף רבינו בחיי להוכיח שישנם שלושה בתי מקדשות, כמו שנאמר בפסוק, היכל השם, היכל השם, היכל השם המה. למה מופיע שלוש פעמים? כנגד שלושה בתי מקדשות. ולמה באחרון כתוב המה? אומר רבינו בחיי, כי הוא נצחי, כמו שנאמר, כי מעולם המה. מעולם המה הכוונה שבית המקדש השישי יהיה לנצח. מביא רבינו בחיי ראיה נוספת על הפסוק בפרשת תצווה, קטית למאור להעלות נר תמיד. קטית, אומר רבינו בחיי, אלה שתי בתי המקדשות, שאחד עמד 410 שנה והשני עמד 420 שנה, אז זה קטית, תף יוד זה 410, חף תף זה 420, ביחד זה קטית. והבתי המקדשות האלה לא נשארו מלשון קטית, מלשון תשעה, שהקדוש ברוך הוא קטש אותם, אבל האחרון בעזרת השם שיבנה במהרה בימינו נמצא בפסוק להעלות נר תמיד, שם הוא יהיה נר, יהיה בית מקדש תמידי וישאר קיים לנצח. עד כאן הדברים שכותב רבינו בחייה לגבי חלום הסולם של יעקב אבינו במראות בית המקדש שנחרבו ובית המקדש שבעזרת השם ייבנה במהרה. כותב רבינו בחייה, וזה שער השמיים. מכאן אתה למד שהמתפלל בירושלים כאילו מתפלל לפני כיסא הכבוד. אדם שמתפלל בירושלים, אני לא יודע מה הכוונה שלו למקום המקדש, אבל מתפלל בירושלים כאילו מתפלל לפני כיסא הכבוד, ששער השמיים פתוח לשמוע תפילותיהם של ישראל, שנאמר, וזה שער השמיים, והכוונה כי הוא שער השמיים לעלות משם התפילות והקורבנות. ברש"י בפרשת השבוע, וזה שער השמיים, מקום תפילה לעלות תפילתם השמיימה, כך מביא גם רש"י, אותו דבר רב ספורנו, וזה שער השמיים, וזה הסולם שראיתי, מורה שמן המקום שהיה בו הסולם, ישמע האל יתברך, הניצב עליו את תפילת המתפללים, ותעל תפילתם לפני למעון קודשו השמיים. מוסיף רש"י ואומר, ומדרשו שבית מקדש של מעלה מכוון כנגד בית מקדש של מטה. הוא מביא שהבית מקדש מכוון אחד כנגד השני. בא המדרש, פרשת השבוע, בריש ישרה בו פרשת סמכתת, עוד זין, אמר רבי שמעון בר יוחאי, אין בית מקדש של מעלה גבוה מבית מקדש של מטה, אלא י"ח מיל. המרחק בין שני בתי המקדשות הוא י"ח מיל. אם אתה רוצה נקצר את החשבון, י"ח מיל זה 18 קילומטר. אני מקצר, כי מיל זה 960 מטר. אז במקום לעשות 960 ולחבלבל אתכם עם חשבונות, ניקח את זה כקילומטר. אז בערך 18 קילומטר מרחק בין השמיים ובארץ, שנאמר, וזה שער השמיים, וזה בגימטריה 18, הכוונה ל-18 מיל, ככה אומר רבי שמעון בר יוחאי. בא הספר יפה תואר, ועוד מפרשים בספר מגדים חדשים על פרשת שבוע, אומר, איך יכול להיות 18 קילומטר בין רקיע, בין בית מקדש של מטה מלשמה למעלה? גמרא בחגיגי אומרת, בין הארץ לשמיים מרחק של
500 שנה, בין רקיע לרקיע 500 שנה, רקיע עצמו 500 שנה, אז איך אתה מדבר 18 מילים, איך יכול להיות דבר כזה? ועוד שהרקיע הוא לא נמצא ברקיע הראשון, בית המקדש נמצא למעלה ברקיע שנקרא בשם זבול, אז איך יכול להיות שאתה מדבר איתי על 18 קילומטר? חוץ מזה כולנו יודעים שכל מטוס שעובר מעל זה עובר מעל 18 קילומטר, והוא לא נתקע בשום בית מקדש, אז מה הדבר הזה שיש שם בית מקדש? זה ודאי השאלה. בא יפה תואר ומסביר את הדברים כפשוטו, אומר היפה תואר, הכוונה שבית מקדש גבוה 30 אמה, העליון הוא בדיוק כמו, רק הוא יותר גבוה במרחק העליון, הוא יותר גבוה ב-18 קילומטר. אין בית מקדש של מעלה, מקדש של מטה, זה אותו גובה 30 אמה, רק העליון עוד גבוה עוד יותר 18 קילומטר. כך אומר היפה תואר בפרשת השבוע. באים שלושה מרבותינו, האחד הוא רבי מנחם רקנתי בספר המצוות שלו במצווה למדבר, אותו דבר תמצאו בשלה בפרשת השבוע בהגעה, ואומרים אין בית מקדש של מעלה לבית מקדש של מטה, אלא יותחת מילים, נראה לי הפירוש שההפרש בין בתי המקדשות, אם אתה רוצה לאחד את בתי המקדשות, זה 18 מילים, לא 18 קילומטר, 18 מילים, מילים. אתה יודע מה זה? זה 18 מילים? תפילת 18, זה ההבדל. אם אתה רוצה לחבר את שתי העולמות, תפילת 18, זה המחבר בין שתי העולמות. אומר השתה הקדוש, מה שאמר רבי שמעון בר יוחאי, שההבדל בין שרקיע של מעלה ללמטה, 18 מילים, לא הכוונה מילים, הכוונה בקילומטרים, אלא מילים, הכוונה במילים, תפילת ה-18, זה מה שהוא אומר. אותו דבר כותב הציוני, אומר אותו דבר, אין זה כי אם בית אלוקים ושער השמיים, וכשהתפללו ישראל והתפללו דרך שער השמיים, ב-18 ברכות הכוונה מעולה ושמח וזה שער השמיים, עולה י"ח. ואמר רשב"י, אין בית מקדש של מעלה גבוה, בית מקדש של מטה, אלא י"ח מילים, הכוונה ל-18 ברכות. ככה מביאים רבותינו, דבר נפלא של החיבור של העולם הזה והעולם הבא, והמקדשות, הוא דרך תפילת ה-18. בא כלי יקר במקום ואומר, תדע לך, שלא המילה זה, זה ראיה לבית מקדש, אלא המילה מקום הוא ראיה לבית מקדש. למה? כי בזה לכאורה זה לא כינוי לקדוש ברוך הוא. מקום זה כינוי לקדוש ברוך הוא. ברוך המקום, ברוך הוא, המקום ימלא חסרונך. הקדוש ברוך הוא נקרא בשם מקום. אז הוא אומר שלוש פעמים הופיע המילה מקום כנגד שלוש בתי המקדשות. איפה? ויפגע במקום, ויקח מאבני המקום, וישכב במקום. אומר הכלי יקר, זה מכוון כנגד שלושת בתי המקדשות. בא הכלי יקר בהמשך ואומר, הרי בית המקדש הראשון נחרב בגלל מה? בגלל עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. מה הדבר הראשון שמופיע שם? עבודה זרה. אומר הכלי יקר, זה רמוז בפסוק. אכן יש השם במקום הזה, במקום הזה היה השראת שכינה, אלא מה? ואנוכי לא ידעתי. אם היו מכירים שיש אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, בית המקדש לא היה נחרב. למה הוא נחרב? כיוון שאנוכי לא ידעתי. יצבו את הקדוש ברוך הוא, לא ידעו מה אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, לכן הבית הזה נחרב. כך הוא אומר לגבי הבית הזה. ממשיך הכלי יקר ואומר, והבית הראשון נאמר, אכן יש השם במקום הזה, זה הבית הזה. וכנגד הבית השני, מה נורא המקום הזה, אין זה, כי אם בית אלוקים, למה אין זה כי אם בית אלוקים זה בית המקדש השני? כיוון שחסרו בו חמישה דברים ממה שהיה קודם, כמו שהגמרא מביאה במסכת יומא. והדבר השלישי, ויקרא שם המקום ההוא בית אל ואולם לוז שם העיר כראשונה, כדוע לכולם, לוז זה דבר נצחי. כדוע לכולם, המדרש מביא שאנדריאנו שחיק עצמות, לקח עצם ושרף אותה וטחן אותה ושם אותה בתוך צוות, ושום דבר לא עזר, נשאר קיים את הנצח. כשאתה אומר לוז, זה דבר נצחי. אומר רבינו, הכלי יקר, ויקרא שם המקום ההוא, המקום הכוונה לבית המקדש של הקדוש ברוך הוא לוז, הוא נשאר קיים לנצח. טוב, אלה הדברים שלו, יש עוד הערכה. מעניין שבספר שערי יששכר הוא ממי, שהמילה מקום גם רומזת לשלושת האבות. הוא אומר, אכן יש השם במקום הזה ואני לא אנוכי לא ידעתי, זה כנגד יעקב, ששם נודע לו פעם ראשונה שהוא מהווה, הוא נמצא בכיסא הכבוד, הוא לא ידע, כמו שאומר רבי שמשון מאוסטרפולה, אכן ראשי תיבות, אריה נשר קרו, ואנוכי לא ידעתי, לא ידעתי שאני נמצא שם. מה נורא המקום הזה? זה כנגד יצחק אבינו, שמידתו גבורה. ויקרא השם המקום ההוא בית אל, זה כנגד אברהם אבינו, למה? כי אברהם אבינו הוא מידת החסד, והמידה אל מסמלת חסד, שנאמר חסד אל כל היום, אז הם אלם גם מסמלת שלושת האבות. הוא מסביר שם דבר יפה ואומר, שכתוב ברש"י,
מה שכתוב בחזל, שהסולם היה מבאר שבע, ומגיע עד השמיים, ובאמצע יש לנו את הר המוריה, זה נמצא באמצע. הוא אומר דבר נפלא, הוא אומר באר שבע, זה המקום שהוא כנגד יצחק אבינו, הוא קרא לזה באר שבע. אברהם קרא לזה באר שבע. מי שינה את השם שלו בסגול? מי שינה את זה? יצחק אבינו על שם שבע הבארות, אז באר שבע זה שלו. אז תחילתו של הסולם במידת הגבורה. הסוף שלו נמצא בבית אל, בית אל אומר אל זה מידת החסד של אברהם אבינו, והאמצע שיושן יעקב אבינו זה מידתו תפארת, התפארת היא באמצע בין דין של יצחק אבינו שנמצא בחברון לבין מידת באל של אברהם אבינו שנמצא למעלה, האמצע שלו הוא הר המוריה שמידתו של יעקב אבינו מידת תפארת. עד כאן הדברים שמביאים רבותינו בעניין הזה. השאלה הם לומדים מזה או לומדים ממקום כל אחד מהלימודים שלו. חשבתי על פי זה לומר דבר נפלא. אם יעקב אבינו רואה בית מקדש ראשון בנוי וחרב, ומקדש שני בנוי וחרב, על מה נחרבו בתי המקדשות? אומרת הגמרא ביומא דפתט, שבית המקדש הראשון נחרב על עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. הבית המקדש השני נחרב על מה? על שנאת חינם. מה זה שנאת חינם? אומר חופץ חיים בשמירת הלשון, זה לשון הרע, כך הוא כותב בתחילת הספר שלו. הוא מוכיח את זה מכמה ראיות, שזה הכוונה לשנאת חינם. יעקב אבינו מבקש מהקדוש ברוך הוא, אם יהיה אלוקים עמדי, ושמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש, מה הוא מבקש? אומרים חז"ל, ביקש יעקב אבינו מהקדוש ברוך הוא, שיציל אותו מעבודה זרה, מגילוי עריות, משפיכות דמים ומלשון הרע. ורבנן לומדים את הכל ממילה אחת בדרך. לומדים בדרך, לומדים שעבודה זרה נקראת בדרך, בדרך נקרא גילוי עריות, דרך אישה מנאפת, בדרך נקרא שפיכות דמים, שנאמר אל תלך בדרך איתם, וגם עניין של הלשון הרע נדרך, אל תלך, לא תלך רחיל בעמך, הכל נקרא בשם דרך. מה פתאום הוא ביקש דווקא על זה? ישנם עוד עבירות חמורות, מה פתאום הוא ביקש דווקא על זה? אם הוא ראה את בית המקדש בבניינם או בחורבנם, אז על מה נחרב הבית הראשון? על מה? על עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. אז הוא ביקש על העניין הזה. הבית השני על מה נחרב? על שנאת חינם. מה זה שנאת חינם? מה זה? לשון הרע. אז הוא ביקש על הדבר הזה. לכן הוא ביקש דווקא לאלה, כי כל מה שעניין את יעקב אבינו בחלום הסולם, זה בית מקדש הראשון שנבנה ונחרב, והשני שנבנה ונחרב, וזה כל המבט שלו, על זה הוא הולך. עם אלה הדברים בסייעת הדשמיה, רק נצרף לזה עוד מהר"ל, ובעזרת השם נוכל להתחיל. אומר המהר"ל בנצח ישראל פרק ד', הבית הראשון נבנה באיתרותא דלעילא, כותב המהר"ל, משמיים, הקדוש ברוך הוא בנה את בית המקדש, והמקדש נבנה בזכותם של אברהם, יצחק ויעקב. בזכות שלושת אלה עמד הבית הראשון. ברגע שעם ישראל עבד עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, אז עקרו את השורש של האבות הקדושים. למה? כי אברהם אבינו הוא נגד עבודה זרה, הוא הרי נזרק לתוך כבשן האש, יצחק אבינו הוא נגד שפיכות דמים, כי הוא שפך את צווארו על גבי המזבח, אז הוא החלק הזה, ויעקב אבינו כנגד גילוי עריות, למה? כיוון שהוא בגיל 84 מכריז על ראובן, כוחי וראשיתוני, פירוש הדבר, שיעקב מושלם בכל הנושא של עריות. אומר המהר"ל, בזמן שעם ישראל היה מושלם בכל הדברים האלה, הזכות האבות החזיקה, אבל ברגע שמה? שתם הזכות אבות, שרגע שעם ישראל עבד עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, כבר לא היה זכות אבות. אם לא היה זכות אבות, אז בית המקדש נחרב. יוצא שמה? שכל העניין שבית מקדש עמד על מקומו, קודמן שהם היו מושלמים במידות של האבות. ברגע שהמידה של האבות הייתה ראועה, אם הייתה ראועה, ממילא באופן אוטומטי בית המקדש נחרב. הבית השני נבנה בגלל מה? בגלל התערותא דלתתא, אומר המהר"ל. מה זה התערותא דלתתא? אהבת חינם. ברגע שיש אהבת חינם, אז בית המקדש עומד. אבל מה קרה אם חס ורחמון אליסטן היה ביניהם שנאת חינם? אם היה שנאת חינם, אז בית המקדש נחרב. אומר המהר"ל, זה לא עונש, אלא מה זה? אומר המהר"ל, עקרו את היסודות. בית המקדש עמד על אהבת חינם, באותו רגע שהיה שנאת חינם, שברו את היסודות של בית המקדש, אז בית המקדש נחרב. זה לא היה עונש בגלל שנאת חינם, אלא משכו את היסודות של בית המקדש. עד כאן הדברים שאומר המהר"ל. לאחר היסודות האלה, בסייעתא דשמיא, נוכל להתחיל לבאר את פרשת השבוע. בעזרת השם, ננסה לצמצם עד כמה שאפשר, כי הדברים הם רחבים מאוד. הזכרנו בשבוע שעבר, למי שזוכר, שאבות הקדושים לא עבדו במקורות ולא חפרו סתם בארות. אברהם חפר שלוש בארות, יצחק חפר ארבע בארות.
למה הם חפרו בארות? כי הבארות מסמלים את בתי המקדשות, כך הבאנו בשבוע שעבר בהרחבה גדולה. לכן יצחק אבינו קרא לבאר הראשונה עסק, על זה שבית המקדש נחרב, כי היה עסק בין גדולי ישראל, כמו רואי גרר עם רואי יצחק, הרואים בעם ישראל, היו ביניהם ויכוחים, אז לכן בית המקדש נחרב. הבאר השנייה נקראת שטנה, על שם מה? על שם שהייתה שנאה בעם ישראל. הבית השלישי, כי הרחיב השם לנו ופרינו בארץ, זה בעזרת השם כנגד הבית השלישי. עד כאן הדברים שכותב כותבים רבותינו, הבאנו בשבוע שעבר, והבאנו שאבי מלך במרכבת התומה שלו 103 ניסה לטמא את בתי המקדשות. יפה מאוד. אם ככה רבותיי, הגענו לפרשת השבוע. יעקב אבינו מגיע לחרן אחרי חלום הסולם, הקדוש ברוך הוא מבטיח לו, ושמרתיך בכל אשר תלך והשיבותיך על האדמה הזאת כי לא עזבך. וירא והנה באר בשדה. יעקב אבינו מגיע לחרן, הוא רואה באר בשדה, הוא עדיין לא יודע אם זה חרן או שהוא הגיע לצומת שילת, הוא לא יודע בדיוק איפה הוא נמצא. להערכתו המקום הזה הוא, אבל הוא לא בטוח שזה ככה. נו, אז מה הוא עושה? הוא מגיע לשם ורואה באר בשדה. מה הוא רואה מרחוק? והנה שלושה עדרי צאן רובצים עליה, כי מן הבאר ההיא ישקו העדרים והאבן גדולה על פי הבאר. עד כאן הדברים. בא הרמב"ן במקום, מביא את שאלת המדרש, מה אכפת לך אם היו שם שלושה עדרי צאן, חמישה עדרי צאן, מה זה, מה התורה מספרת לנו פרטים? הוא הגיע וראה באר בשדה, והוא ראה שם רועה צאן, הוא רצה לשאול אותה מה, מעניין אותך למה, הגעתי לרחוב רבי עקיבא, וראיתי בתחנת מוניות 12 נהגים, ושאלתי אותם, איפה זה רחוב ז'בוטינסקי, פינת רחוב סוקולוב? מה זה אכפתי כמה נהגים היו שם בתחנת מוניות? שאלתי נהג אחד, איפה זה היה? למה זה משנה הפרטים האלה? שואל הרמב"ן. שלושה עדרי צאן, בשביל מה זה משנה לך כל הפרטים האלה? תגיד, באתי לשם, שאלתי אותם, מה הפרטים? אומר הרמב"ן, אם לימדתי אותך בשבוע שעבר, שכל מקום שכתוב באר, למה הכוונה? לבית מקדש. גם כאן הבאר מדבר על בית מקדש. אותו דבר. למה גם כאן הבאר מדבר על בית מקדש? מה מונח כאן? מסיבה פשוטה מאוד. יעקב אבינו מגיע ורואה באר בשדה, ומה זה שלושה עדרי צאן רובצים עליה? צאן זה כינוי לכנסת ישראל, כמו שנאמר, ואתם צוני, צאן מריתי אדם אתם. עם ישראל נקראים צונו של הקדוש ברוך הוא. נוהג הצאן יוסף, עם ישראל נקרא בשם צאן. והנה שלושה עדרי צאן, אם אני אומר לך שיעקב אבינו בא וראה באר, הבאר זה בית המקדש, ומה זה שלושה עדרי צאן רובצים עליה? אלה שלושת הרגלים, שעם ישראל עולה לרגל, וכולם רואים. אז יעקב אבינו רואה באר, מה הוא רואה? מה הוא רואה בבאר הזאת? הוא רואה בית מקדש. אנחנו רואים באר, הוא רואה בית מקדש, זה מה שהוא רואה מול העיניים שלו. שלושה עדרי צאן, מה זה? הוא לא רואה שלושה עדרי צאן, מה הוא רואה? הוא רואה שלושה רגלים. והאבן גדולה על פי הבאר, הוא אומר, זה הכוונה לשמחת בית השואבה, שמשם שואבים רוח הקודש. יוצא רבותיי, שיעקב אבינו, מה הוא רואה? רואה דבר אחד, רואה מול העיניים שלו רק את היסוד שנקרא בית המקדש. זה מה שהוא רואה מול העיניים. אם אלה הדברים, נוכל בעזרת השם להבין. אומרים לנו רבותינו, כתוב בפסוק שיעקב ראה את האבן מעל פי הבאר, והוא גלגל את האבן מעל פי הבאר. מה זה בא ללמד אותנו? התשובה היא שכל דבר של קדושה צריך לשים יד. שום דבר לא נבנה. יעקב לא חפר את הבאר הזאת. אברהם חפר בארות, יצחק חפר בארות, יעקב לא חפר בארות. אז מה זה? הוא שם יד. איפה מצאנו אותו דבר? יש עוד אחד עם באר. מי עוד אחד עם באר? משה רבינו. משה רבינו הוא כנגד מה? הוא כנגד המשכן, הוא לא כנגד בית המקדש. מי בנה את המשכן? משה רבינו. מה אומרת התורה? בספר שמות פרק למתת, כתוב בפסוק שלא היו יכולים להקים את המשכן. אי אפשר להקים אותו. אז מה עשו? אומרים חז"ל, משה רבינו לא תרם שום דבר למלאכת המשכן, הניח לו הקדוש ברוך הוא את הקמתו, שנאמר ויביאו את המשכן אל משה רבינו, מלמד שלא היו יכולים להקימו שום אדם, מחמת כובד הקרשים, אומר רש"י, שאין כוח באדם לזוקפן. אז מי העמיד אותו? משה רבינו העמיד אותו, משה עמידו. אמר משה לפני הקדוש ברוך הוא, איך אפשר הקמתו על ידי אדם? איך אפשר להקים את זה? מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? אתה עסוק בידיך, ותראה כמקימו, והוא נשקף מאליו, שנאמר, נאמר, הוא קם המשכן, מה קם הוא קם המשכן? הוא קם מאליו. אז מה עשה משה רבינו? מה הוא עשה? שם את היד שלו. אז יעקב אבינו מה? תגיד, משה רבינו שם את היד? אז מה הקדוש ברוך הוא צריך להקים אותו אם הוא שם את היד? הפשט הוא שלבד אי אפשר להקים. חז"ל אומרים משה רבינו היה גיבור, כך אומרים חז"ל בגמרא מסכת דורים, היה גיבור ועשיר. חז"ל מביאים כמה תנאים, אחד מהם שגיבור, אחד מהם זה הראיה הזאת. אז אם הוא יכול להקים את המשכן, אז למה הקדוש ברוך הוא צריך להגיד לו, תקשים את היד ותראה כאילו? משה רבינו שם את היד, כי כל דבר רוחני צריך שאתה תשים יד. אז מה עושה יעקב אבינו?
יעקב אבינו הולך ומגלגל את האבן מעל פי הבאר. מה אומרת גלגול האבן מעל פי הבאר? מה אומר? פירוש הדבר שהוא שם את היד לבניית בית המקדש, הוא תמך את ידו לבניית בית המקדש. אותו דבר מופיע בקהלת. אומר המדרש, רב חנינא בן דוסא רצה להביא תרומה למלאכת המשכן, לבית המקדש, כסף לא היה לו, אז הוא הלך, ניקה שם איזה אבן, מירק אותה, ניקה אותה כמו שצריך, ואמר, עלה עליי להביא אותו לבית המקדש. הוא הלך לחברת תובלה, ואמר, כמה כסף ייקח לי? אמרו לו, אני יודע מה, 10 דינרים. הוא אמר, אם היה לי 10 דינרים, הייתי כבר קונה שור. מה, אני צריך להביא אבן? אין לי 10 דינרים. חשבתי 10 אגורות, תיקחו לי את זה לירושלים. השאירו אותו שם. רק קדוש ברוך הוא קם ומשתוקק, מה עשה? שלח לו מלאכים, כמדומני במדרש כתוב 5 מלאכים הוא שלח לו. שאלו אותם מלאכים, מה אתה רוצה? אמר, אני רוצה לסחוב את האבן הזאת לירושלים. אמרו, אין שום בעיה, נעזור לך, ובלבד שתשים ידך עמנו. 5 מלאכים, שואל שם הרשש, אם יש 5 מלאכים, למה צריך לשים את היד? הוא שואל לחמש, אני לא שואל שמה צריך 5 מלאכים, אני לא יודע למה 5, מספיק 1. אולי מה שנקרא, למעט בנס, שיראו לו בני אדם, אז לקחו 5, ברוך השם. טוב, אמר, ובלבד שמה? ובלבד שתיתן ידך עמנו. שים יד, ואנחנו ביחד נרים. נו, סחבו את זה בתוך שעה קלה, הגיעו לירושלים, הוא הלך לחפש אותם, רצה לתת להם טיפ, כולם ברחו לו. נו, אמרו לו, מה אתה חושב שבני אדם יכולים להביא כזה אבן? נו, אנשי את השאלה, אז למה הוא צריך לשים יד? אתה רוצה להביא משהו בקדושה? בקדושה צריך לשים יד. מי אמר לך? יעקב אבינו, פותח את בית המקדש, איך הוא פותח אותו, ויגל את האבן מעל פי הבאר, צריך לשים יד. לא תשים יד, בית המקדש לא ייפתח. בית מקדש צריך לשים יד, זה היסוד הגדול שלמדנו מכאן. טוב, רבותיי, יש עוד משמעות לעניין של בארות, מי שרצה יעיין בכלי יקר, שלומד שבאר הכוונה לאישה, ושלושה נסדבגו על הבאר, שזה משה ויעקב ויצחק, כולם נסדבגו על הבאר, והוא מסביר למה אישה נמשלה לבאר. טוב, מי שרצה יעיין בכלי יקר. רבותיי, אומרת התורה, יעקב שואל את הרועים, ויאמר להם יעקב, אחי, מאין אתם? ויאמרו, מחרן אנחנו. אני סתם שואל שאלה, כי ראיתי שמאירים את זה. מותר להגיד לגוי אחי? לא? אתה בטוח שלא. אני רואה שאתה צודק, אני רק אומר. לא. אז איך הוא אמר להם אחי? איך הוא אמר? לוט מה אמר? לוט אמר, אל נא אחי תראו, נכון? בנט אמר לאבס, לא? אחי. אבל אין דברים כאלה, אחי. איך היה מותר בכלל להגיד אחי? מותר לך להגיד אחי? סתם אני שואל, זו שאלה. צריך לדון עליה, מותר להגיד אחי. זה אחי, זה אחים המוסלמים, מה לא... מה מונח כאן בכל הסיפור הזה? טוב, נשאיר את זה לפעם אחרת. רבותיי, הוא רואה את מה הוא רואה? הוא רואה רחל באה, אומר, אחי, מאין אתם? ואמרו, מחרן אנחנו, אנחנו מחרן. הידעתם את לבן בן נחור? כן? ויאמרו, ידענו. מה זה ידענו? זהו, רק ידענו. תן איזה מילה ביטחונית, זה לא 400,000 איש גרים במקום הזה. זה מושב קטן עם איזה 50-80 משפחות. מה צריך להגיד? ידענו. מה אתה מדבר? לא בון, מה? לא בון, זה משהו. אבל הסבא קדישה שלו, הוא לא אומר לבן בן בטואל. מה הוא אומר? לבן בן נחור, למה? כי נחור זה היה פירמה, זה היה מותג, זה לא סתם. דעתם, מה צריך להגיד לו? לא בון, מה אתה מדבר? הוא הכי חזק פה בשכונה, הוא יושב ראש הסניף, משהו. מילה אחת הם אומרים, מה הם אומרים? ידענו. למה הם אומרים ידענו? אומרים בעברית, הוא מוכר. בלי להרחיב. זהו, מוכר. באותו רגע שאתה אומר למישהו מוכר, כולם מבין שהוא לא לרשויות הרווחה. הכוונה שהוא מוכר לרשויות החוק והסדר. זה הכוונה מוכר. מה ההמשך? ויאמר להם, השלום לא. ויאמרו, שלום, הנה רחל בא. מה זה הנה רחל בא? הוא שאל, הוא אומר, בסדר? אמרו, בסדר. הנה רחל בא. ראיתי פעם אחד הפרשים אומר, אמרו לו, אתה רוצה פרטי מי זה? תראה, הנה רחל הבת שלו, זה התשובה להכל. מה התשובה? ראיתי פעם אחד הפרשים, אני לא זוכר מי. אומר דבר נכון. לכל אחד בחרן היה רואה, הוא לא היה לבד רואה. למה? היו כולם, זה עבד בחקלאות, זה עבד בסנדלר, זה היה פחח, הוא עשה חתונות, זה קייטרינג, זה מחר מה שנקרא חד פעמי במחיר ישן, היה מלא מסחר בעזרת השם. נו, נשאלת השאלה, אז היה להם רועים, לקחו רועים, אמרו בבקשה תראה את הצאן, תביא בערב. מה אומר יעקב אבינו לרועים? מה הוא אומר להם? אתם הרי שכירי יום, נכון? כך הוא אומר להם.
למה אתם לא רואים את הצאן? לכו השקוע, מי אמר לך שהם מחירי יום? למה? אולי הם הבעלים? יעקב מינו מבין שרואה לאדם שיש לו זה, יכול להתעסק בכל מיני דברים, שולח אם מישהו רואה. מה הם אמרו לו? אתם מכירים אותו? ידענו, שלום, שלום. הנה רחל בא, אתה רואה? הבן אדם הזה אפילו רואה אין לו. אתה יודע מי רואה את הצאן שלו? הבנות שלו, אתה יודע למה? כי כולם מכירים אותו פה. כולם מכירים אותו, כמו הוא בבנק שבא פעם לבנק, ביקש הלוואה 100,000 שקל, אומר הבנק, אני לא מכיר אותך, אומר, עולם מטומטם. איפה שגרתי קודם, ביקשתי 100,000 שקל, אומר, אני מכיר אותך, לא נותן לך. פה אתה אומר, אתה לא מכיר, אתה לא נותן. מה הולך פה? בשום מקום לא נותנים לי. אולי אתה רואה, אם רחל באה עם הצאן ואין רואה, תבין מיד מי הפציינט. אף אחד לא עובד איתו. אף אחד, לכולם הוא השאיר אותם עם עוקץ. עזוב אותך. השלום לא שלום, הנה רחל באה. פרטים אצל רחל, היא תגיד לך הכל, ברוך השם, נפלא ביותר. ובאמת, כשהוא שאל את רחל, מה זה המקום הזה? מה היא אמרה לו? כולם שקרנים פה. היא אמרה לו מפורש, כולם שקרנים, ואבא שלי הוא האבא של השקרנים. ולכן יעקב אבינו הלך נתן לו סימנים, כדי שלא יעבוד עליו לבן. טוב, נפלא ביותר, עד כאן הדברים. ברגע שהוא רואה את רחל באה, מה הוא עושה? אומר את התורה, הוא ניגש וגלגל את האבן מעל פי הבאר. וישק יעקב לרחל וישא את קולו ויבק. רבותיי, יעקב אבינו בכה. בגיל 77 יעקב פעם ראשונה בחיים בוכה. למה הוא בוכה? מה הסיבה שהוא בוכה? רש"י הקדוש מביא כאן שתי פירושים למה הוא בוכה. פירוש הראשון, למה הוא בוכה? כי הוא ראה שרחל לא תיקבר לידו. כך אומר רש"י. לפי שצפה ברוח הקודש שאינה נכנסת עמו לקבורה. דבר אחר, לפי שבא בידיים רקניות, אמר אליעזר, עבד אבי אבא היו בידיו נזמים וצמידים ומגדנות, ואני אין בידי כלום. למה? לפי שרדף אליפז בנסה במצוות אביו אחריו לאורגו והשיגו, ולפי שגדל אליפז בחיקו של יצחק, משך ידו. אמר לו, מה אעשה לציוויו של אבא? אמר לו, יעקב, תול מה שבידי, ואני חשוב כמת. יפה מאוד, נתן לו תירוץ, הכל בסדר גמור. רבותיי, בא כאן השפתי חכמים ושואל שאלה יפהפייה. למה צריך שתי תירוצים? אם הוא בכה כי הוא ראה שלא נקברת לידו, זה מספיק. למה אתה צריך להגיד שהוא בכה כיוון שהוא בא בלי תכשיטים? אני רוצה לשאול לפני השפתי חכמים. אתה יכול להסביר לי מה יש לבכות שהיא לא תיקבר לידך? אז היא לא תיקבר לידך, מה קרה? לא הבנתי, מה, חייבים לקבר זוגות? האבות הקדושים קבורים זוגות אחד ליד השני. אז הם קבורים. דוד המלך קבור ליד אשתו? לא. רבי שמעון בר יוחאי קבור ליד אשתו? לא. רבי לוזר בר שמעון קבור ליד אשתו? לא, והרמב״ם גם לא, ורבי שמעון בר יוחאי גם לא, ורבי יוחנן בן זכאי גם לא, והשל"ה הקדוש גם לא, מי שהיה בטבריה. נו, אז מה קרה? ורבי עקיבא? גם לא. אז מה קרה? אז לא קבור ליד אשתו. נכון, זה מאוד נוח לילדים שבאים ליד המצבות, יש שם שניים, אחד ליד השני. חסר אנשים בירושלים שאחד קבור בהר המנוחות ואחד קבור בהר הזיתים? מה, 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 מה קרה כאן? לא, מה הפאניקה הגדולה שהוא בוכה שלא תהיה קבורה לידו? טוב, דבר שהוא פלא מופלא. דבר נוסף שאני לא מבין, הוא בא בלי מתנות אז הוא בכה. אני בחיים שלי לא שמעתי שמישהו שלא הביא מתנה בוכה. בדרך כלל מי שלא מקבל מתנה בוכה. זה בדרך כלל, לא שמעתי דבר כזה, פעם ראשונה ואחרונה בהיסטוריה שקרה דבר כזה, שמישהו שלא הביא מתנות בכה. אני לא רוצה לספר לכם על זה כמה סיפורים כי אין לנו זמן לזה, אבל בכל אופן הדברים האלה צריכים ביור. בא הספר שפתי חכמים ואומר, למה צריכים שתי תירוצים? מספיק שהוא בכה, על מה? שהיא לא קבורה לידו. אומר השפתי חכמים, מה היה קורה אם רחל אמנו הייתה שואלת אותו, יעקב, למה אתה בוכה? תשמעי, את לא תיקברי לידי. מה? אין חתונה, אין תזמורת, אין שמלת קלה, אין דירה להשכרה, הוא כבר חושב איפה אני אקבר. זה נשמע לך נורמטיבי? מה קשה? מתארסים פעם ראשונה, אתה איך? תכננת פגישה ראשונה עם אישה, מתחיל לתכנן, מה הולך להיות בחיים? מה, איפה אתה מתכוון לגור? אומר, אני לא יודע, כרגע אני חושב איפה ניקבר. מה, הכל בסדר? הלו. עוד לא סגרתם עסקה, הוא כבר חושב איפה נקברים. כן תקברי, תגיד לי, מה את יכולה לחשוב רחל דבר כזה? חתן, איך אומרים? דיכאוני. ישב בה, חושב איפה נקברים, איזה מין דבר זה? מה המונח כאן? אז אומר רש"י, לכן אומר השפתי חכמים, לכן התירוץ הזה לא מספיק. אז מה התירוץ השני? מה?
הוא בא בלי כסף. נו, שאלת רחל, למה אתה בוכה? הוא אומר, אל תשאלי, רציתי להביא לך צלצלה של תכשיטים. גם זה, גם צמיד, וגם, איך קוראים לזה, שרשרת, וגם להביא לך אוזניות. אביא לך כל מה שצריך, כל מה שצריך על האף ועל האוזניים, על כל מקום שיהיה לך מכל טוב צלע. בא אליפז הזה, לקח לי הכל. אני בוכה, רציתי להביא לך מתנות ולא הצלחתי. יפה מאוד, זה באמת מפתיד דבר כזה. באמת רצה להביא לה מתנות, נפלא ביותר. אומר, נו, אז למה לא תישאר הסיבה הזאת? תגיד רק את זה. אומר הצוותי חכמים, איך זה מצטייר בעיניך? שיעקב אבינו בוכה כי הוא בא בלי תכשיטים. נראה לך נורמלי? מי בוכה על כסף? בוכים על כסף, מי בוכה? אחד שמה שנקרא, אין לו אמונה בקדוש ברוך הוא. אחד שיודע שהשם נתן והשם לקח, איש שם השם מבורך, הוא לא בוכה, לקח אליפז הכסף, לקח לבריאות, יבוא חדש. מה אתה דואג? הכל בסדר גמור. לכן צריכים את שתי התירוצים. תירוץ אחד זה בעצם ליעקב אבינו, הוא בכה לא בגלל התכשיטים. הוא בכה כי לא תיקבר לידו. כדי לומר לרחל למה הוא בוכה, על זה הוא השתמש בעניין הזה שבא בלי תכשיטים. נפלא ביותר. רבותיי, אני באמת שואל, מה הסיפור שלא תיקבר לידו, כן תיקבר לידו? מה הנושא בכלל? אז לא תיקבר לידו. מה הרעש הגדול שיעקב אבינו, בחיר האומה, אני בחיר שבאבות, בוכה על העניין הזה שתיקבר לידו? רבותיי, יעקב אבינו לא רואה מול העיניים שלו רק דבר אחד, הוא רואה בתי מקדש. יעקב אבינו לא רואה לא רחל ולא באר, והוא לא רואה חלום סולם, הוא רואה מול העיניים שלו בתי מקדשות. זה מה שהוא רואה. כתוב בחז"ל על פסוק שקראנו בשבוע שעבר, כאשר יעקב אבינו בא להתברך אצל יצחק אבינו, כתוב שם הפסוק, וירח את ריח בגדיו, חז"ל, וירח את ריח בגדיו, ואמר, ראה ריח בני כריח שדה אשר ברכו השם. כותב שם התרגום יונתן בן עוזיאל, כריח שדה אשר ברכו השם, כותב התרגום, כריח הקטורת בוסמיה דעתיקה למקרבה בתבר בית מקדשה. הוא הריח מיעקב אבינו, מה הוא הריח ממנו? אתה יודע מה הוא הריח ממנו? קטורת, קטורת של בית המקדוש. אומר בעל הטורים, כריח שדה, יש עוד אחד ריח, כריח הלבנון. פירוש הדבר, בית המקדש. אומר בעל הטורים, בית המקדוש, זה הזכות שעמדה לו ליעקב אבינו. יעקב אבינו מהו? אתה יודע מה זה יעקב אבינו? יעקב אבינו זה בית המקדש, זה יעקב אבינו. כשיעקב אבינו רואה את רחל, הוא לא רואה רחל. אתם יודעים מה הוא רואה? הוא רואה בית המקדש. הוא רואה בית המקדש, אמנם הוא רואה את רחל, אבל רחל לא תיקבר לידו. ולמה לא תיקבר לידו? צריכים לקרוא רש"י בפרשת ויחי. כאשר רש"י פרשת ויחי, כאשר יעקב אבינו מבקש מיוסף הצדיק לקבור אותו במערת המכפלה, מה הוא אומר לו? הוא אומר לו, בבקשה, תקבור אותי במערת המכפלה בקברי אשר קריתי לי. מבקש יעקב אבינו, תדע לך, ואני בבואי מפדן מתה עליי רחל, בדרך, בארץ כנען, בדרך, בעוד כבעת ארץ לבוא אפרתה, ואגבריה שם בדרך אפרת היא בית לחם. אומר רש"י, ולא הולכתי אפילו לאיפה? לא הולכתי אפילו לבית לחם להכניסה לארץ. וידעתי שיש בלבך עליי. אומר יעקב אבינו, אני רואה מה יש לך בלב. אמנם הלב שלך מכוסה, אבל אני חודר פנימה. אבל דע לך שעל פי הדיבור כבר תהיה שם. למה יש בליבו עליו? בן כמה היה יוסף כשאימא שלו נפטרה? הוא היה ילד בן 8. ילד בן 8 רואה את אימא שלו נפטרה על אמצע הדרך, ויעקב והאנשים שלו חופרים בו, אישה אחרי לידה, תינוק קטן, בנימין נמצא כאן, בוכה תינוק קטן, אין לו אימא, ועכשיו חופרים בו, מכניסים את רחל אמנו בפנים, וילד קטן ב8 רואה את הלוויה, רואה את הקבורה של אימא שלו, הראש שלו מה אומר? מה ילד כזה חושב בראש שלו? אימא שלי נפטרה, נקברה כאן על אם הדרך. מה אימא שלי עושה כאן על אם הדרך? ילד קטן מחשב מסלול אומר, אבא החליט לקבור אותה כאן, אבל בעזרת השם, כשאבא יעבור את 180 שנה, שהוא יגיע לגיל של הסבא, יצחק אבינו, הוא ימות בגיל 180, איפה הוא יבקש להיקבר? כאן, ליד אמא, זה הדבר היה. הוא ירד לחרן, בשביל מי הוא ירד לחרן? בשביל רחל אמנו, אז הוא ייקבר פה. פתאום בא יעקב אבינו ואומר לו, לא, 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 לא. אני רוצה להיקבר במערת המכפלה, בקרבי אשר קריתי לי, שם אני רוצה להיקבר. אומר לו יעקב, אני רואה שיש בלבך עליי, אני רואה מה נעשה אצלך בלב. הילד שלי יקר, אני רוצה לומר לך, לא עשיתי שום דבר על דעת עצמי. כל מה שעשיתי, כי הקדוש ברוך הוא אמר לי, אל תנייד אותה. שלא תחשוב, אומר לו יעקב אבינו, שהיה בעיה לנייד אותה לחברון. האדמה הייתה יבשה, לא ירד גשם, האדמה לא הייתה בוצית, את הגריד היה, האדמה הייתה יבשה, בקלות יכלתי לטלטל אותה ברגע אחד, להעביר אותה לחברון. 3 שעות היא הייתה קבורה בחברון. אז למה לא עשיתי את זה? קדוש ברוך הוא אמר, אתה לא מזיז אותה, אתה משאיר אותה כאן ולא מנייד אותה. למה לא מנייד אותה?
אומר רשי במקום, דע לך שעל פי הדיבור כבר תהיה שם, שתהיה לעזרה לבניה, כשיקלה אותם נבוזרדן, ויוברים דרך שם, תצא רחל על קברה ותהיה בוכה ומבקשת עליהם רחמים, שנאמר, קול ברמה נשמע נהי בכי תמרורים, והקדוש ברוך הוא משיבה, ישכר לפעולתך נאום השם, ושבו בנים לגבולם. רבותיי, מתי זה אמור להיות? מתי זה אמור להיות העניין של ושבו בנים לגבולם? מתי אמור להיות זה נבוזרדן? נבוזרדן מקבורת רחל זה 1,100 שנים. עוד 1,100 שנים יהיה מסלול שיעבור כאן, כשיגלה אותם נבוכדנצר ונבוזרדן יגלה אותם לבבל. כבר מכינים עכשיו דרך, מכינים עכשיו מסלול, איפה המסלול יעבור, והתפללו על הקבר של רחל ממנו. 1,100 שנים קודם יש תכנון מסודר של הקדוש ברוך הוא. תעצרו פה, רק רחל ממנו תוכל להחזיר אתכם מן הגלות. הקדוש ברוך הוא כבר רואה. איך הוא רואה? כי הקדוש ברוך הוא סידר, אתם יודעים מה הוא סידר? הוא סידר שיעקב אבינו יהיה נשוי למי? למי יהיה נשוי? גם ללאה וגם לרחל. ויהוד ויהיה נשויים גם ללאה וגם לרחל, בזכות הזאת רחל אמנו שקבורה כאן עליהם הדרך, זה יהיה הזכות שתוכל ללמד זכות על בניה. הקדוש ברוך הוא כבר מכין 1,100 שנים קודם, הקדוש ברוך הוא מכין את העניין של החזרה מגלות בבל לבניין הבית השני. רבותיי, בואו נתבונן דבר נפלא ביותר. יעקב אבינו לא רואה שום דבר. יעקב אבינו רואה רק בתי מקדשות. כשהוא רואה את רחל, הוא לא רואה יחל יפת תואר ויפת מראה. אתם יודעים מה הוא רואה אצל רחל? הוא רואה בית מקדש חרוב, הוא רואה. הוא רואה בית מקדש הראשון נחרב ויוצאים לגלות של נבוזרדן. זה מה שהוא רואה מול העיניים שלו. אז מה הוא בוכה? יעקב אבינו לא בוכה על סתם. על מה הוא בוכה? על חורבן בית המקדש הוא בוכה. על זה נאמר, בכות תבכה בלילה ודמעתה הלחייה. כשאתה רואה שיעקב אבינו בוכה, הוא לא בוכה סתם. היא לא תיקבר לידי, אז היא לא תיקבר לידך. אני בוכה שלא תיקבר לידי, למה? כי עם ישראל אמור לצאת לגלות, שעם ישראל אמור לצאת לגלות, שם במקום הזה יורו על הרחמי שמיים. אז זה יעקב אבינו בוכה, זה בכות תבכה בלילה. זה בכי של יעקב, עמוד התפארת. רבותיי, כתוב בחז"ל שיעקב אבינו על הפסוק, הוא שם אבן מראשותיו. רבותיי, מי מסוגל לישון על אבנים? אתם מסוגלים לישון על אבנים? הכי טוב שלא ישים את אבן מראשותיו, ישים אותה מסעי, ישן על חול. אז יש כאלה שאומרים שהוא שם מסביבו, ויקח את האבן אשר שם מראשותיו, כתוב בהלכה, שבתשעה באב נוהגים לישון על אבן. יש אנשים שהולכים הביתה אחרי ליל תשעה באב, מחפשים אבן בגודל של רבע קרט. מסתכלים בלופו אם זה מספיק גדול. שאפשר לישון על זה. מזל שלא צריכים לשאול רב מה הגודל של האבן. ברוך השם, ראיתי פעם חזה משת שבא, וירים כזה אבן, אמרתי, מה אתה עושה? הוא אומר, אני שם את זה חקרית. אמרתי, מה זה אבן? זה זיף זיף. על מה אתה שם אבן? כתוב אבן. הוא אומר, מה אתה רוצה שאני אשן על איתונג? אמרתי, לא איתונג, יש הבדל בין גרגיר לבין איתונג. אתה יכול למצוא משהו בגודל של האגרוף שלך, שבאמצע הלילה פתאום תרגיש, לוחץ לך באוזן, תבין על מה מדובר. הוא אומר רק ליוקר במקום, למה הוא שם אבן מראשותיו? למה הוא שם אבן מראשותיו? אתה יודע למה? כי הוא ראה חורבן בסמי קדוש. יעקב אבינו לא רואה שום דבר מול העיניים שלו. מה הוא רואה? בתי מקדשות, זה מה שהוא רואה. הוא רואה בית ראשון ובית שני, והוא רואה בית שלישי, זה מה שהוא רואה. רואה זה ורואה מקום ורואה את כל מה שאתה רוצה. כשהוא רואה את רחל, מה הוא רואה? הוא רואה חורבן בית ראשון ויוצאים לגלות. לכן הוא בוכה, זה היסוד הגדול שלמדנו כאן. רבותיי, אלה הדברים. בואו ניכנס לדבר נפלא בפרשת השבוע. רבותיי, פלא מופלא. מי שלמד קצת את פרשת השבוע, שם לב שרחל אמנו לא מבקשת מהקדוש ברוך הוא רחמים. היא כל הזמן תובעת מהקדוש ברוך הוא דין. היא כל הזמן רוצה דין. איפה מצאנו שהיא רוצה דין? אתם יודעים איפה מצאנו שהיא רוצה דין? בואו נראה, רבותיי. כאשר היא רואה שמה, היא רואה שיעקב אבינו, היא רואה שיעקב אבינו לוקח את לאה, וברוך השם לאה נפקדה בסייעתא דשמיא. כשלאה נפקדה, אז מה הוא עשה? וברוך השם נפקדה, ילדה את ראובן, ילדה את שמעון, ילדה את לוי, ילדה את יהודה, ילדה כבר ברוך השם ארבעה ילדים. היא רואה שהיא לא יולדת, מה היא עושה? היא פונה ליעקב אבינו ואומרת לו, מה? הבה לי בנים ואמא, מתה אנוכי, מתה אנוכי. אומר ליעקב אבינו, מה, אני יכול לתת לך בנים? התחת אלוקים אני אשר מנע מרחפירציה, אני לא יכול. טוב. מה קורה אחר כך? היא לוקחת את בלהה, לוקחת את בלהה, היא מבקשת מבלהה שתיכנס במקומה ליעקב אבינו. יעקב נעתר. ידוע לכולם שלבלהה היה שני ה'ים, כידוע לכולם, והיסוד של ה' זה המקור של הברכה ללידה, אז לכן כתוב שלא היה לה, רחל אין לה ה',
אז אמרתי, בנה ממנה, כי יש לה שני היים, היא תיתן לי אחד אחר כך. ותר בלהה ותלת לי יעקב בן. איך היא קוראת לה בן? ותאמר רחל, דנני אלוקים, וגם שמע בקולי, ויתן לי בן, על כן קרא שמו דן. למה דנני? למה דנני? איך צריך לומר? דני. למה דנני? דנני, כשאומר דנני, מה זה כולל דנני? מה זה כולל דנני? פעמיים דין. למה פעמיים דין? למה פעמיים? אומר רשי, דנני וחיווני, דנני וזיקני. שמעתם מה אומר רשי? דנני וחיווני, דנני וזיקני. מה אומרת רחל ממנו? בבקשה, אני דורש את דין. אני מבקש את דין. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אתן לך דין. באחד יצאת חייבת, ובשנייה יצאת זכאית. לכן מה כתוב? דנני, לא כתוב דני. אחר מכן קרא שמה דינה. למה דינה? דין אחד. אם היה כאן דין אחד, מה הייתה אומרת? דני אלוקים, לא כתוב דנני. אם כתוב דנני, כמה יש פה? שני דיונים. אז מה שתי דיונים? אומר המדרש, אומר המדרש, אמרה רחל, הוא דן אותי והחליט להשאיר אותי הכרה. זה דנני וחיווני. דנני וזיקני, שהוא אמר שלפחות מבילה אני אסכה לבן. אז זה היה כאן דין אחד שבו יצא חייבת, ודין אחד שבו יצא זכאית. אומר הספורנו, דנני אלוקים, צדיקו בדינו, שלא נתן לי הריון. הוא צודק שאני לא מעוברת. אומר הכתב והקבלה, דנני אלוקים רצה לומר בדין ובמשפט מנה שממני בנים. למה? כמעט שלא התפללתי לפניו. מה אמר לי יעקב בינו? התחת אלוקים תתפללי, ולא התפללתי, לכן הוא מנה ממני. הצדיקה את דין הבורא. יוצא רבותיי, שמה היא מבקשת? היא מבקשת דין. דין היא מבקשת. היא רוצה דין. בוא נלך לילד הבא. מה הילד הבא? ואתר עוד ותלת בלהה שפרת רחל בן שני ליעקב. ותאמר רחל נפתולי אלוקים, נפתלתי, עם אחותי גם יכולתי, ותקרא שמו נפתלי. רבותיי, מה זה נפתולי? מה זה הלשון של נפתולי? אומר רש"י, נפתולי מלשון חיבור. חיבור. מלשון התחברתי. אומר הרשב"ם במקום, נפתולי אלוקים, אומר הרשב"ם, חיבור הקדוש ברוך הוא נתחברתי. התחברתי עם הקדוש ברוך הוא, זה נפתולי אלוקים נפתלתי. במה התחברה? לאיזה מידה? אלוקים. מה זה אלוקים? דין. רחל ממנו מבקשת מהקדוש ברוך הוא דין, עם זה היא רוצה להתחבר. נפתולי אלוקים, נפתלתי עם אחותי גם אחות, דין! מה ישמח מוישה מאויל בספר ירמיהו, בעמודים סמך סמך א', אומר הישמח מוישה. דין? רחל ממנו דין? נפתולי הוויה, נפתלתי עם אחותי, מי רוצה דין? בראשית ברא אלוקים את השמיים וסורת, אומרים חז"ל, בראשית ברא אלוקים בהתחלה ברא את העולם במידת הדין. ראה שאין העולם יכול להתקיים, מה עשה? צירף אליו מידת רחמים. שנאמר ביום עשות השם אלוקים, ארץ ושמיים. שואל הישמח מוישה, לא הבנתי. נפתולי אלוקים נפתלתי עם אחותי? את הולכת להידבק במידת אלוקים? מה דורשת? דנני אלוקים, אני טובה הדין, באחד יצאתי חייב, בשני יצאתי זכאי, תודה רבה ריבונו של עולם, שאני הכרה, אבל לפחות נתת לי בן מבלהה. שואל הישמח מוישה, שאלה נכונה מאוד, למה צריך להתחבר למידת הדין? ככה הוא שואל, תסתכל שהקדוש ברוך הוא ראה שאין העולם עומד במידת הדין, וצירף אליו רחמים, אז למה היא טובה הדין? רבותיי, זה לא נגמר כאן. ויזכור אלוקים כאשר הקדוש ברוך הוא פקד את רחל. מה כתוב בפסוק? ויזכור אלוקים את רחל, וישמע אלוקים, וישמע אליה אלוקים, ויפתח את רחמה. פעמיים אלוקים, פעמיים אלוקים, נאמר כאן. ויזכור אלוקים את רחל, וישמע אליה אלוקים, ויפתח את רחמה. זאת אומרת שהיא ביקשה דין, והקדוש ברוך הוא בדין החליט לפתוח לה. אומר רש"י, איזה דין? אומר רש"י, שמה? זכר לה שמסרה סימנים לאחותה. יום הנישואים, כשהתחתנו יעקב אינו עם לאה, היה בידי רחל ממנו את הסימנים, שהסימנים האלה מסר לה יעקב אבינו, כמו שאומרת הגמרא בבבס רחוב חב ג', מסר לה את הסימנים האלה כשהוא בא לחרן, והיא אמרה לו שכולם כאן רמאים, הוא מסר את הסימנים, הלכה ומסרה את הסימנים לאחותה. ועוד אומר רש"י, שהייתה מצרה שלא תעלה בגורלות של עשיו. למה? כי מי לא תזכה לילדים, אז מה יהיה? יגרש אותה,
יעקב אבינו, למה? כי אין לה ילדים, כדי שזה לא יקרה, אז מה הוא עשה? זכר אותה הקדוש ברוך הוא והוציא אותה. עד כאן הדברים. רבותיי, בא מדרש רבה, על הפסוק הזה, ויזכור אלוקים את רחל, מה זכר לה? שתיקתה לאחותה, שמסרו אותה לאחותה, היא שתקה. בשעה שנותנים לו את לאה, הייתה יודעת, שזה לאה תחת החופה, ושותקת, היא לא אומרת יעקב אבינו, שמע לאה תחת החופה. ויזכור אלוקים, אומר המדרש, והדין נותן, מצד הדין היא יכולה לדרוש. הדין נותן, היא יכולה לתבוע בדין, אומר המדרש. בא המדרש שנקרא תנחומה ואומר, אומר הקדוש ברוך הוא, עד מתי תהיה הצדקת הזאת, מסתערת, בדין הוא שתיפקד, שוב פעם בדין, היא מבקש הדין ומקבל הדין. רבותיי, לכאורה, הדברים האלה פשוטים. למה הדברים האלה פשוטים? לפני כמה שנים, אם אתם זוכרים, דיברנו בהרחבה גדולה. לפני כמה שנים דיברנו בהרחבה גדולה על העניין הזה שאבות הקדושים, אחד הוא חסד ואחד הוא דין. דיברנו על זה, אם אתם זוכרים, אני רק אזכיר את זה במהירות. מה אני רוצה להזכיר במהירות? מה אני רוצה לדבר במהירות? אברהם אבינו, מידתו הייתה חסד. זו המידה של אברהם אבינו. המידה שלו חסד. המידה של רבקה, המידה של יצחק, מידתו גבוהה. כל אחד מהאבות התחתן עם משהו שהוא נגדי לו. כל אחד מהאבות התחתן עם משהו שהוא הפך המידה שלו. הוא הפך המידה שלו. כדי להסביר את הדברים, בואו נלמד ברשותכם בסייעתא דשמיא. רבותיי, שימו לב. אברהם אבינו חסד לקח לאישה את מי? את שרה. מה המידה של שרה? המידה של שרה מה היא? מידתה? דין. מאיפה אנחנו יודעים שמידתה דין? מאיפה אנחנו יודעים? גרש העמה הזאת, כי לא יירש עם בני עם יצחק. אז מה המידה שלה? גבורה. אז יצחק אבינו מידתו, אז אברהם אבינו חסד, ושרה אמנו דין. אם נולד יצחק אבינו, כמו מי הוא צריך להיות? אם הוא בא מאברהם אבינו, מה המידה שצריך להיות לו? חסד. אם הוא בא מצד שרה אמנו, מה צריך להיות לו? דין. מה אומר המלאך לאברהם אבינו? שוב אשוב אליך כעת חיה, והנה, בן למי? לשרה. אז מה יוולד הבן? מה יהיה הבן? הבן יהיה דין. אז מה נולד יצחק אבינו? דין, יפה מאוד. אם יצחק אבינו הוא דין, אז מה צריכה להיות אשתו? חסד. אומר הקדוש ברוך הוא, אומר אליעזר, והיה נערה אשר אומר אליה תינקדך ואשתה, ותאמר אליה אשתה, וגם בנך אשכה. אז מה היא? חסד. אז אני יכול לקחת אותה. אז אני חוזר. אברהם אבינו חסד, שרה אמנו דין. ברגע שנולד יצחק אבינו, מה אומר המלאך? והנה בן לשרה אשתך, הבן הזה יש של שרה לא שלך, אז איזה בן יוולד? דין. יצחק אבינו נולד דין, אז מה צריכים לקחת לו? חסד. עכשיו מגיע אבא דין, ואם החסד, אז איזה ילד יוולד עכשיו? נולדו תאומים, תאומים נולדו. עשיו נולד דין, למה הוא נולד דין? כי הוא היה אדמוני, וחוץ מזה היה לו גם מלא שערות, ושערות מסמלים דינים. ויעקב אבינו נולד חלק, נולד חלק, הוא לא חסד, הוא לא רחמים. אז רבקה אהבה את מי? יעקב. את יעקב, למה? כי המידה של רבקה מה היא? חסד. אז היא אהבה את יעקב שמידתו חסד, יצחק אבינו שמידתו גבורה, אהב את מי? את עשיו, כי מידתו גבורה, יפה מאוד, עד כאן. אם אומר המדרש על קוד שמעוני בפרשת השבוע, שחתמו הסכם שהגדול הגדולה והקטן הקטנה, אז מה אומר ההסכם הזה? שמה? מה אומר ההסכם? שלאה אמורה להתחתן עם עם עשיו, ורחל אמורה להתחתן עם יעקב. למה? כי יעקב אבינו המידה שלו מה? חסד. הוא אמור להתחתן עם רחל שהמידה שלה דין, ולכן עשיו שמידתו דין אמור להתחתן עם לאה שמידתה חסד. מאיפה אתה יודע? כי כל היום בכתת שנשאו ריסי עיניה, בכי זה רחמים, זה היסוד. פירוש הדבר שהמידה של לאה היא רס חסד ורחמים. מה המידה של רחל? דין. מאיפה אנחנו יודעים? כי רחל אמנו הייתה שתקנית. אומרים חז"ל, הייתה שתקנית, לכן כל הילדים שלה יצאו שתקנים. גמרא במגילה י' ג' ועוד. מה זה שקט? שקט זה דין. מאיפה אני יודע ששקט זה דין? מאיפה אנחנו יודעים? אגרא דבתמיה, אחד בא לבית אבל, מה עושה שמה? שותק. למה שותק? למה שותק? כי שם נמצאת מידת הדין. כאשר אהרון הכהן נעשה לו אסון, מה כתוב בפסוק? וידום אהרון, שקט זה דין. רחל אמנו הייתה שקט, זה המידה של השקט, זה דין. יפה מאוד.
עכשיו מה קרה? בא יעקב אבינו וקנה את הבכורה מעשיו. מתי הוא קנה? כשעשיו היה בן 15. אומרים המפרשים שהוא קנה מעשיו את הבכורה, הוא לא קנה רק את הבכורה. הוא קנה את עשיו עם הבכורה, עם המהות של עשיו. מה המהות של עשיו? דין. אז הוא קנה גם את הדין ביחד עם זה. אם הוא קנה את הדין, אז נהיה יעקב אבינו עכשיו מה? נהיה מצד אחד נולד ממידת החסד וצרף אליו את מידת הדין. עכשיו, אם הוא עכשיו תערובת של דין וחסד, אז המידה שלו נקראת בשם תפארת. עם מי הוא צריך להיות נשוי? אם הוא נשוי רק עם לאה, אז הוא נשוי רק במידה של חסד כנגד דין. אם הוא נשוי עם רחל, הוא יהיה נשוי כנגד מידת החסד. אז מה עושים? מכניס לו הקדוש ברוך הוא לתוך הבית גם את לאה וגם את רחל. רחל כדי להתמודד עם מידת הדין שהייתה אצל עשיו ועברה אצל יעקב, ורחל אמנו כדי להתמודד עם מידת הדין שהייתה אצל יעקב, שהוא מידת החסד במקור. עד כאן. ממילא אפשר להבין טוב מאוד, ודיברנו על זה לפני שנתיים, שכאשר בבוקר אומרת לו לאה, והיא בבוקר ועיני לאה, מה היא אמרה לו? אני לא מבינה, אתה לא אמרת לאבא שלך ככה. מה אמרת? אנוכי עשיו בכורך. למה אמרת אנוכי עשיו בכורך? מה, אתה שקרן? לא. אז למה אמרת אנוכי עשיו בכורך? כי אתה קנית את הבכורה. אם קנית את הבכורה, אז עכשיו נמצאת אצלך מידת הדין. אם נמצאת מידת הדין, אז אני אשתך, כי דין הולך ביחד עם חסד. אז לכן אני פה. כך הסברנו לפני שנתיים, לא שנתיים, שנת תשע"ח. טוב רבותיי, הבאנו מכאן ראיה שמה? שרחל אמנו מסמלת את מידת הדין. זה רחל אמנו מסמלת את מידת הדין. רבותיי, בא הספר ישמח מוישה ושואל דבר נפלא. מה פתאום רחל אמנו מתחברת לדין? נפתולי אלוקים נפתלי, דנני אלוקים, ויפתח אלוקים את רחמים. הכל בדינים, שואל ישמח מוישה. למה היא לא בקשת רחמים? מה היא רוצה דין? כך הוא שואל. שאלה נוספת, מה הוא אומר? נפתולי אלוקים נפתלתי, עם אחותי גם יכולתי. מה זה נפתולי אלוקים נפתלתי? עם אחותי גם יכולתי. כך שואל הספר ישמח מוישה. רבותיי, כדי להבין את הדברים, צריכים לקרוא דברים שכבר דיברנו עליהם, אנחנו נזכיר אותם בקצרה ממש, כי הזמן ארוך. רבותיי, בשעה שנחרב הבית, נחרב הבית, תפתחו פתיחה לאיכה, נחרב הבית הראשון, ירמיהו יושב על אבני החורבן ובוכה. אומר לה הקדוש ברוך הוא, לך תקרא לאברום, יצחק ויעקב מקבריהם. לך למוישה רבינו, תעמוד על גדת הנהר, תגיד לו מוישה שיבוא. בא מוישה, בא אברום, יצחק ויעקב, וכולם נעמדו לפני הקדוש ברוך הוא, שאל, מה קרה? מה קרה? אמר להם הקדוש ברוך הוא, עם ישראל חטא, והגליתי אותם, הם הלכו לגלות. עמד אברום אבינו, אני לא אקרא את כל המדרש בפנים, אין לנו זמן. עמד אברהם אבינו, אמר, ריבונו של עולם, בגיל 100 נתת לי בן. בגיל 137 אמרת לי לשחוט אותו, ולא שאלתי אותו שום דבר, אמרתי ועשיתי את זה דבר נפלא, שחטתי אותו. לא תזכור לי, זה לא תרחם בבניי, קדוש ברוך הוא לא עונה לו. בא יצחק אבינו ואומר, ריבונו של עולם, אבא בא ואמר לי, אני צריך להישחט. לא אמרתי לו, הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אשחט, שידבר איתי, למה הוא מדבר איתך? פשטתי את צווארי על גבי המזבח, ועוד אמרתי לאבא, תקשור אותי חזק, למה? אני בן 37, אני יכול לזוז. לכן קוראים ללולב, קוראים לו כפות מרים, אומרים חז"ל, השם יצחק אבינו. למה הוא נקרא כפות מרים? למה? תקפוץ אותי חזק, תקשור אותי. יפה מאוד. הקדוש ברוך הוא לא עונה לו. בא יעקב אבינו, אומר, ריבונו של עולם, אתה יודע מה זה לגדל 12 ילדים אצל לבן? כולם עובדי עבודה זרה. בבית של לבן להוציא 12 פרחים, 11 בנים ובת אחת. לא תזכור ולא תרחם בעיניי, שמרתי עליהם כמו שתרנגולת שומרת על אפרוחיה. הקדוש ברוך הוא לא עונה לו. בא מוישה רבינו ואמר, ריבונו של עולם, בגיל 80 קראת לי, אמרת לי ללכת להנהיג את ישראל. 80 שנה הייתי עד כשקראת לי להנהיג את ישראל, 40 שנה לקחתי אותם כאשר עיסה עומדת היונק. לא תזכור לי זאת, הקדוש ברוך הוא לא עונה לו. באותה שעה קפצה רחל לפני כיסא הכבוד. רבותיי, מי קרא לה? מי קרא לה? חשבתם פעם על זה? קפצה לפני כיסא הכבוד. אתם יודעים למה היא קפצה לפני כיסא הכבוד? כי היא הרביעי במרכבה. אם היא רביעי במרכבה, היא יכולה לקפוץ מפני כיסא הכבוד. היא נמצאת שם, במרכבה. אמרה לפני הקדוש ברוך ריבונו של עולם, גלוי וידוע לפניך, שיעקב עדך אהבה נאהבה יתרה ועבד בשבילי לאבא 7 שנים. וכשהגיע הזמן להציאני, יעד סבי להחליפני באחותי. ואני, היה לי בידיים שלי סימנים. אבל ראיתי שאחותי תצא לבושה ולחרפה, אז מה עשיתי? הלכתי ומסרתי לה את הסימנים כדי שלא תצא לבושה. וגמלתי עם החסד ולא קינאתי בה ולא תציע לחרפה.
אני שאני בשר ודם, עפר ואפר, לא קינאתי לצרה שלי, ולא הוצאתי על הבושה ולחרפה. אתה מלך חי וקיים, רחמן, מפני מה קינאת לעבודת קורבים שאין בה ממש, והגלית בניי ונהרגו בחרב ועשו אויבים בהם כרצונם? מיד נתגלגלו רחמיו של הקדוש ברוך הוא ואמר, בשבילך רחל, בשבילך אני מחזיר בנים למקומם. כה אמר השם קול ברמה, נשמע נהי בכי תמרורים. רחל מבכה על בניה, מענה להנחם על בניה, כי איננו. וכתיב כה אמר השם, מני קולך מבכי ועינייך מדמעה. כי אשכר לפעולתך ויש תקווה לאחיתך, נאום השם ושבו בנים לגבולם. רבותיי, לא עקידה ולא יעקב אבינו מסירות נפש לילדים, ולא משה רבינו. מה? מסירת הסימנים של רחל אמנו, זה הדבר שהקדוש ברוך הוא מחזיר את הגאולה. אברום אבינו הולך לעקידה. אברום הולך לעקידה, יצחק עקידה. רבותיי, כל יום אנחנו מזכירים עקידה. אתם יודעים, בתחילת הסידור, מיד אחרי ברכות השחר, יש את העקידה. אני לא יודע אם יש לכם את העמודים האלה. יש עמודים שמביאים שם את פרשת העקידה. התימנים אומרים את זה פעמיים ביום. מנפילת אפיים פעמיים ביום. ברוגז רחם תזכור, ברוגז עקידה תזכור. פעמיים ביום במנחה, בשחרית, מופיעים. יש לנו גם בבוקר ויחר הדברים האלה. פעם אחת לא מזכירים את הסימנים. אומר אברהם אבינו, עשיתי עקדה, אומר יצחק, עשיתי עקדה, יעקב מסרתי נפש, משה רבינו, 40 שנה, לא יצא נטוירו. קדוש ברוך הוא לא עונה לו. בשבילך רחל. אתם יודעים למה? כי רחל טובה הדין. היא לא רוצה רחמים. היא טובה הדין. דנני אלוקים, ויזכור אלוקים, נטולי אלוקים נפתלתי. מה זה דין? ריבונו של עולם, אני מבקשת לדון בפניך. היא לא אומרת סתם דברים. אני לא מבקשת, אני לא מתחננת. אני מבקשת דין. מה היא רוצה רחל ממנו? זה מה רוצה רחל ממנו? כותב הספר, כותב השפתי חכמים. אתה יודע מה היא רצתה? היא רצתה לדון בפני הקדוש ברוך הוא. הדין נותן, מגיע לי. למה מגיע לך? אומר הספר שפתי חכמים, כי הקדוש ברוך הוא אמר, במידה שהאדם מודד, מודדים לו. זה דין. זה לא רחמים. אם אני עושה ככה, אתה חייב לעשות עימי. זה דין. אומר השפתי חכמים, אמרה רחל, ויזכור אלוקים, בדין היא טבע אותו. מה בדין? ריבונו שלם, מה שאני עשיתי, אתה צריך לעשות לי. מה אני עשיתי? למה מסרתי את הסימנים לאחותי? אתה יודע למה מסרתי את הסימנים לאחותי? אתה יודע למה? כדי שעשיו לא ייקח אותה. אז אם אני אין לי ילדים, מה תהיה התוצאה הסופית? עשיו ייקח אותי. אם אני דאגתי שלא ייקחו את לאה לעשיו, אתה תדאג שלא ייקחו אותי. איך תדאג שלא ייקחו אותי? אם יהיה לי ילדים, אז זה לא יקרה. היא באה ותובעת בדין, אני לא רוצה רחמים. למה? כי המידה של רחל אמנו, אתה יודע מה המידה שלה? דין, היא רוצה דינים. רבותיי, אתם יודעים מה המידה של רחל? אברהם אבינו נסתווה על הקידה. יצחק אבינו נסתווה על הקידה. יעקב אבינו נסתווה ללכת לחרן, והקדוש ברוך הוא מבטיח לו ושמרתיך בכל אשר תלך. משה רבינו נסתווה ללכת לגאול את ישראל. רחל אמנו לא נסתוותה על שום דבר. אף אחד לא אמר לה לתת את הסימנים. אדרבה, מה אמרו לה? לא לתת את הסימנים. אמרו לה, קחי את הסימנים ותשמרי אותם אצלך. מה עשתה רחל אמנו? לקחה את הסימנים ונתנה לאחותה בלי שאף אחד אמר לה. בלי שאף אחד. הקדוש ברוך הוא לא שומע על העקידה ולא שומע על שום דבר. למה? אמרתי לך להכות את הבן שלך. אמרתי לך להעקד. אמרתי לך ללכת לחרן. אמרתי לך ללכת לגאול את ישראל. זה ציווי שלי. אני אמרתי לך. בא רחל אמנו, ריבונו של עולם. אני, אף אחד לא אמר לי. אני עשיתי את זה לבד. מכוחות עצמי עשיתי את זה. רבותיי, כוחות עצמי, על זה אני רוצה, על זה אני תובע ממך. בא הספר מדרכי נויים, ואומר דבר נפלא, אין לכם מושג כמה קשה, כמה קשה לתת למישהו משהו, ולא הכוונה לתת לקדוש ברוך הוא. כשנדרש לתת לקדוש ברוך הוא, אתה עושה את זה בחפץ לב, בחפץ לב. מאיפה אני יודע? ברוך השם, אדם צריך לתת 1,000 שקל על אתרוג, בשמחה גדולה ייתן 1,000 שקל על אתרוג. אבל אם תגיד לו לתת 1,000 שקל לשכן, פיצויים, מה פתאום? מה פתאום? לא מגיע לו בכלל. האתרוג, בלי בעיות, האתרוג הוא מוכן, הכל בסדר גמור. מאיפה אני יודע שזה ככה? בוא נלמד גמרא במסכת מכות. אומרת הגמרא במסכת מכות, משלשים בממון
ואין משלשים במלכות. מה קורה אם שלושה העידו על מישהו שהוא חייב מלכות? בסוף התברר שהם שקרנים. הזימו אותם. אז מה עושים? כל אחד חייב 39 מלכות. אז מה צריך לעשות? כל אחד יכתוב 13. נכון? 13 ביחד. אין משלשים במלכות. כל אחד מקבל 39. אם אמרו שהוא חייב למישהו 100,000 שקל, 100,000 שקל הוא חייב. נו, אז מה הבעיה? התברר שהם שקרנים, הם בכלל לא היו שם ביום שהוא חתם על הלוואה. אז מה התברר? ששקרנים. אז כאשר זמם, מה צריך לעשות? לעשות תחיב. מה צריך לקחת? שכל אחד מהם ייתן 100,000 שקל. לא עושים ככה, מה עושים? כל אחד נותן 33,333. משלשים בממון ואין משלשים במכות. למה? במכות אתה אומר, לא, כל אחד יכתוב 39. בממון כל אחד משלם 33,000. למה? שישלמו 100. אומר הספר מדרכי נועם דבר נכון. אדם מוכן לחטוף 39 מלכות לבד, רק לא לתת לשני 33,000 שקל. תגיד לא לתת לשני 100,000, הוא מתעלף על המקום, אומר, תן 74 מכות. אני לא מוכן לתת לשני. למה? זה כל הזמן מול העיניים שלו. הוא בכסף הזה קנה מסדה חדשה, כל בוקר שהוא מדליק את זה, אומר, הנה, הוא נוסע באוטו שלי הדבר הזה. חטף את המכות, זה מכה פעם אחת על הגב, שלושה שבועות משז ויצאת מזה. האוטו כל הזמן מול העיניים. רבותיי, משה רבינו נתן לקדוש ברוך הוא. אברהם אבינו נתן לקדוש ברוך הוא. יצחק לקדוש ברוך הוא. רחל אמנו נתנה לאחותה. מה הייתה עושה? אם אחותה הייתה נשארת בבית של יעקב אבינו, ויעקב אומר לה, אני לא מוכן יותר לחיות איתך. לא מוכן להתחתן איתך, לא מוכן. תישארי בחוץ. היא הייתה חיה ורואה כל יום את אחותה שם בבית. יש לך מושג כמה הצער הוא גדול? פי אלף יותר גדול מהקידה. למה? לעקוד, מה שנקרא, זה לתת לקדוש ברוך הוא. כאן מה זה? כאן זה לתת לבני אדם. לתת לבני אדם מצר פי אלף יותר קשה. משלשים בממון ומשלשים במלכות. אדם מוכן לחטוף 39 מלכות, רק שהכסף הוא לא יצטרך לשלם מלא. רבותיי, אם ככה בסייעתא דשמיא למדנו דבר נפלא. בא ישמח מוישה ואומר דבר נפלא. בא רחל אמנו ואמרה, נפתולי אלוקים, אני מתחברת לדין. למה? כי אני נתתי לאחותי את הסימנים. נפתולי אלוקים אני יכולה לבקש דין, אתה יודע למה? עם אחותי, נפתולי אלוקים נפתלתי עם אחותי, התחברתי שנתתי לאחותי את הסימנים. ואז מה? גם יכולתי לבקש בזכות זה בדין, אם אני נתתי לאחותי כדי שלא תצא לבושה ולחרפה אצל איסוב, מצד הדין מגיע לי, במידה שאדם מודד מודדים לו. לכן היא טבעה מידת הדין. לכן היא התחברה למידת הדין, בקשת במידת הדין. רבותיי, עד כאן למדנו מה שנקרא קצה המזלג את היסוד הבא. אם אלה הדברים, נוכל להבין יסוד אדיר, ואני רוצה לומר אותו בזהירות גדולה מאוד, בגלל שאני לא בטוח שאני צודק, אבל לפחות אני אוכל לומר אותו. זה כתוב דבר ראשון. כתוב בגוין מווילנה, בליקוטים, בסוף ספרי דצניעותא. כותב הגוין מווילנה. הבית הראשון הוא בחינת לאה, והבית השני בחינת רחל. כך אומר הגוין בספרי דצניעותא. פירוש הדבר, שהבית הראשון מי הוא? לאה. והבית השני מה הוא? רחל. אם אלה הדברים, מבלי להסביר למה, הוא מסביר למה כאן כבוד השם יותר גדול, יותר קטן, לא ניכנס כרגע. אומר הגוין בסוף ציוטה, אם אתם רוצים, בשפתי חיים, על חנוכה מדבר בזה רב חיים פרידלנדר. בית ראשון בחינת לאה ובית שני בחינת רחל. פירוש הדבר שמה? שיעקב אבינו, שהוא כל החיים שלו בסמי קדוש מול העיניים, חייב לקחת שתי נשים. למה הוא חייב לקחת שתי נשים? האישה הראשונה תהיה לאה כנגד מה? כנגד הבית הראשון. והחבר רחל אמנו מה תהיה? כנגד הבית השני. לכן הקדוש ברוך הוא סיבב שמה? שיעקב אבינו ייקח את לאה ואת רחל. למה? כי יעקב אבינו מה הבחינה שלו? כריח הלבנון, כריח שדה, מה זה קטורת? הוא רואה בתי מקדש, זה מה שרואה, והגל את האבן, הוא בתי מקדש. אחד שרואה בתי מקדש מול העיניים, לוקח את לאה, אתה יודע למה? כי לאה בחינת בית מקדש ראשון, ורחל אמנו בית מקדש שני. חשבתי לומר בדרך הדרוש, אם רחל אמנו בית מקדש שני, ויעקב אינו ראה את רחל, הוא ראה את מה? אין חורבה את הבית ראשון, כי עוברים ליד הקבר שלה, כשהוא מנשק את רחל, כולם שואלים, נשק את רחל? הוא לא נשק את רחל, אתה יודע את מה הוא נשק? את בית המקדש. מבחינתו זה לא רחל, מבחינתו זה בית המקדוש.
הוא לא רואה רחל, הוא רואה בית מקדש מול העיניים. זה יעקב אבינו. זה לא עיניים שלנו, זאת לא נשיקה שלנו. זה דבר שהוא מנשק, למה הוא מנשק? הוא מנשק את בית המקדש. אם ככה רבותיי, אני רוצה לומר דבר נפלא. הגאון מווילנה, שם, לא באתא, בסוף ספר דסניותא, בספר דברי היום עם בית בפרק תדוו, יש שם פסוק שמדבר הגאון מווילנה לחבר אותו. הוא מחבר אותו למי? הוא מחבר אותו לאבות הקדושים ביחד עם רחל. כותב שם דבר נפלא. דע לך, כי האבות הקדושים ורחל הם אלה שהוזמנו, הם אלה שהוזמנו לבוא לסנגר על בתי המקדשות. מי בא? אברהם, יצחק, יעקב, רחל. מה פתאום רחל מופיעה שם, הוא שואל. מה היא עושה שם? שואל הגאון מווילנה. מה היא מחפשת שם? אתה יודע מה היא מחפשת? זה המידה של רחל אמנו, להיות מחוברת אל האבות הקדושים. הוא לא מדבר על המרכבה, הוא לא מדבר על הבני סוסחו, הוא מחבר את האבות הקדושים עם רחל אמנו. רבותיי, אם ככה נוכל לחזור על מה שהזכרנו ברשותכם. מה הזכרנו? שבית המקדש השני נחרב בגלל שנאת חינם. למה שנאת חינם? כי הבית השני נבנה בזכותה של רחל אמנו. מה המידה של רחל אמנו? אהבת חינם, מסירת הסימנים. כשיש שנאת חינם, אז בית המקדש הזה נחרב. אומר הגאון בדברי היום עם בית פרק תתוו, ואתם חזקו ואל ירפו ידיכם, כי יש שכר לפעולתכם, אומר הגאו. יש שכר לפעולתכם, זה כמו שנאמר אצל רחל, מה? כי יש שכר לפעולתך. כי שתיים עשתה רחל אמנו. אחת מבכה על בניה כדרך שבחו אבות העולם, אברהם, יצחק ויעקב. שתיים, שני תעשה. כסות דמעה את מזבח השם לכפר על חטאי בניה, בטענה, ואני לא קינאתי לצרה שלי. ומפני מה אתה קינאת? זה דבר שאין בו ממש. בזכות זה בא רחל אמנו, אני לא קינאתי, אז אתה. רבותיי, באיזה מידה היא באה? היא באה במידה של קל וחומר. מה זה מידה קל וחומר? דין! דין ב-13 מידות שהתורה נדרשת בהן. מה היא דורשת? ומה אני שאני בשב אדם? לא קינאתי, אז אתה כן מקנה. באיזה מידה היא באה? בדין. איזה דין? יש לי קל וחומר. אם אני לא קינאתי, אתה מה אתה מקנה? זו המידה שלה. בא הארי בשער הכוונות, ואומר לנו דבר נפלא, בעזרת השם, מחר בבוקר נוכל להתחיל לכוון, ומי שלא אכל ארוחת ערב, יוכל עוד הערב לעשות את זה. כותב הארי, רחל בגימטריה 238. פעמיים דמעה, מניקולך מבכי ועינייך מדמעה. בכל דמעה עין, בכל עין דמעה. דמעה כמה זה בגימטריה? 119. 119 כפול 2, 200, כמה זה? רחל בגימטריה. ובזכות דמעותיה, כותב הארי בשאר הכוונות, מתמתקים כל הדינים. ולכן, בשעה שאנחנו אומרים, אומר הארי הקדוש, פותח את ידיך, והספרדים נוהגים לפתוח את היד, שאומרים פותח את ידיך, הוא מסביע לכל חי רצון. אומר הארי הקדוש, אתה אומר, הוא מסביע לכל חי רצון, ראשי תיבות רחל. לכל חי רצון, ראשי תיבות רחל. כשאתה אומר מתח את ידיך, הוא מסביע לכל חי רצון, מה תכוון? שכל המתקת הדינים של רחל בדמעות שלה, מניקולך מבכי ועינייך מדמעה, בזכות זה התמתקו כל הדינים. וזה הראשי תיבות של רחל. עד כאן הארי הקדוש בשער הכוונות. רבותיי, אם אלה הדברים, בוא נלך לומר, נאמר דבר, ואני מקווה שחז ושלום אני לא טועה, ואם אני טועה, השם יכפר בעדי, כי התכוונתי לטובה. רבותיי, מתי דוד המלך נכנס למרכבה? מתי דוד המלך נכנס למרכבה? כתוב בחז"ל בשמואל ב', כמדומני פרק ט"ו, בשעה ששימי בן גיירו קילל אותו קיללה נמרצת, ומה הוא אמר לו? הניחו לו. למה? השם אמר לו קלל. כותב הספר שבט מוסר. מה אמר שבט מוסר? באותו רגע אמר קדוש ברוך הוא, עכשיו תכניס אותו לרגל למרכבה. מי היה קודם? מי היה קודם? רחל, על פי הבני סוסחו רחל. הוציאו את רחל ושמו אותו. מתי זה קרה? שאמרו לדוד המלך. קיללו אותו והוא שתק. רבותיי, למדנו מכאן, אני רוצה לומר שוב בזהירות, אלוקים מכפר לי. מי מקבל מקום במרכבה, ברגל הרביעי? מי? מי שמקבל אלבונות ושותק. חוטף אלבונות, או מקללים אותו, אומר, הניחו לו, השם אמר לו כלל, אם אתה מקבל את זה ככה, אתה נהיה רגל רביעי במרכבה. זה מי? זה דוד המלך. רבותיי, אני רוצה ברשותכם לומר דבר, פחד אלוקים. ברגע שנולד יוסף, במידת הדין,
מה כתוב? וישכור אלוקים את רחל, וישמע אליה אלוקים, ויפתח את רחמה, ותר ותלד בן, ותומר אסף השם את חרפתי. איזה חרפה? איזה חרפה? אומר רש"י במקום, מה זה אסף השם את חרפתי? מה זה? שהייתי לחרפה כי הייתי יקרה. ועוד, שהיו אומרים עליי שאני אפול בחלקו של עשיו. עכשיו הוא אסף את חרפתי. אני רוצה להגיד לכם איזה חרפה. אתם יודעים איזה חרפה? בשעה שלאה מגיעה, ראובן מגיע הביתה, ויש לו דודאים. יש דודאים, נכון? יש דודאים בידיים. מה אומרת רחל? תני לי בבקשה מהדודאים. למה? אני הכרה. אולי זה יעזור לי, תן בבקשה דודאים. מה היא אומרת לה? המעט קחתך את אישי לקחת גם את דודאי בני? לא מספיק שלקחת את בעלי. אני לקחתי את בעלך? אני לקחתי את בעלך? מי מסר לך את הסימנים? אני לא מסר את הסימנים. אבל היא לא אומרת אני מסרתי את הסימנים. למה? היא לא רוצה לקחת קרדיט לעצמה, אומר, אני יכולה, אז יכולה. השם אמר לה לומר, הכל בסדר גמור, שתגיד מה שהיא רוצה, הכל בסדר גמור. אומר, נכון, לכן וכולי, יפה מאוד. אומרת לה, לאה, מעט קחתך את אישי, לקחת גם את דודאי בני, את לא מתביישת, לקחת את בעלי. אני לקחתי את בעלך? אם אני לא אתמוסר את הסימנים, היית רבה כאן, נשואה לעשיו היום, תגידי תודה. שום דבר, מה עושה? השם אמר לו, קלה לא מוציאה הגה מהפה. בא הגאון רב פנחס שיינברג, ראש ישיבת תורה אור, ולומד איתנו דברי רבנו עובדיה ספורנו, קיבלתי צמרמורת. רבותיי, בואו נקרא עובדיה ספורנו. המעט קחתך את אישי, אומרת לה לאה, תגידי לי, אם נת... בלי, היא לא יודע שנתה את הסימנים. ברגע שהתחתנתי עם יעקב אבינו, אני יכולה לשאול אותך שאלה? למה נכנס לתוך הבית הזה? התחתנתי איתו, אם אני נשואה לו, מי אמורה להיות האישה שלו? אני, אפשר לדעת מי הביא אותך לפה? בשביל מה דחף פה? בשביל מה הגעת? חלף שבוע אמר יעקב, אני אתחתן איתך, מה היא צריכה לומר לו? אני לא נכנסת לבית הזה. למה? כי כתוב בתורה, בפרשת החרמות, מה כתוב בתורה? ואישה אל אחותה לא תיקח לצרור. למה? כדי שלא תהיה אחות צרה לחברתה. אם ראית שאני נכנסתי לבית, אומרת עליה, מה את מחפשת בבית הזה? איזה התחת אלבונות היא מלבינה לה בפרצוף. אומרת, את נכנסת לתוך הבית שלי? ומה עושה רחל? שום דבר. מקבלת אלבונות, אומרת, את אשמה שהוא לקח שתי אחיות. את אשמה שהוא לקח שתי אחיות. היית צריכה להגיד לו, לא, אני לבית כזה לא נכנסת. זה פירוש הדבר שהאלבון שלה היה. אומר אחידו בחומת תנך, השם אסף את חרפתי, איזה חרפה? שהיו כולם אומרים שניסה באיסור, ובגללה חטא יעקב אבינו בשתי החיות. חוטפת אלבונות ושותקת. בא ספר תולדות יצחק לרבי יצחק קארו, ואומר דובור, איתו רבי יצחק קארו, אומר תדע לך, בחרן לצנה הדור תפרו לרחל אמנו תיק, תפרו לתיק. אתה יודע מה אמרו? אמרו לכולם, אתה זוכר למך? היה למך, אתה יודע מכיר למך? ללמך היו שתי נשים, שם האחת קראו לו עדה, והשנייה קראו לה צילה. למה הוא לקח שתי נשים? אחת כדי להעמיד ולדות, והשנייה ייצוגי. ייצוגי! רק ליופי, בשביל זה הוא לקח אותה. שמעתם? פעם ראשונה בהיסטוריה בבריאת העולם, מגיע למך, ומה עושה? לוקח שתי נשים, אחת לפריה ורבייה ואחת ליופי. אומר הספר תולדות יצחק, על רחל אמנו הוציאו לעז. מה הוציאו לעז? שרחל אמנו, שלאה התחתנה עם יעקב בשביל בנים. למה? כי לאה הייתה, נסרו רישי עיניה, ועיני לאה רכות, עיני לאה רכות תתלד, תתלד 12 שפטים. ובשביל מה נמצאת שם רחל? אתה יודע למה? כי רחל הייתה יפת תואר ויפת מראה. אז למה לקחו אותה? בשביל יופי. ויעקב או שהיא שותים כל הזמן, מה? משקה של עקרין, כדי שתהיה עקרה. אומר הספר תולדות יצחק, זה החרפה שרחל אמנו נשאה על כתפה. הוציאו עליה לעז שהיא שותה משקה של עקרין, כדי שהיא תישאר יפת תואר ויפת מראה. אומרת רחל, ריבונו של עולם, דנני אלוקים, תדון אותי. תוכיח לכולם שזה לא ככה. אני רוצה הוכחה, ריבונו של עולם. תשמע מה שמדברים עליי. מדברים עליי שאני שותה משקה של עקרין, כי אני רוצה להישאר עקרה. בבקשה ריבונו של עולם, אני מבקש שתדון אותי, נפתולי אלוקים נפתלתי, אני רוצה דין איתך. מה עושים את זה?
אומרת התורה, מה אומרת התורה? שהקדוש ברוך הוא שמע את זה, מה הוא עשה? ויזכור אלוקים את רחל, ויפתח אלוקים את רחמה, אני עומד בדין. ומה אני אומר לה? את תיפקדי בבן, להוכיח לכולם שאת לא שותה משקה של הקרין, את יפת תואר ויפת מראה ורוצה ללדת, וחס וחלילה, הלעז הזה לא יקיים. שנים היא חוטפת לעז, שנים מפיצים עליה הודעות כזב. מה היא עושה? סותמת את הפה. מה היא אומרת? חרפה, אסף השם את חרפתי. אחד ששומע שנים חרפה ולא מגיב, אתה יודע איפה הוא נמצא? במרכבה. אומר הבני סוסחור, אתה יודע מי במרכבה? אברום, יצחוק, יעקב ורוחל. מי אמר לך שהקריטריון של רוחל להיות שם במרכבה? אני רואה מי שמו במקומה. מי שמו במקומה? דוד המלך. למה שמו במקומה את דוד המלך? אתה יודע למה? כי השם אמר לו כלל, ברגע שאמר השם כלל, מעניחו לו, השם אמר לו כלל, בבקשה, כנס למרכבה. רבותיי, לקח הקדוש ברוך הוא את דוד המלך, אולי, ושם אותו במקום רחל אמנו. תשאל אותי, למה לזרוק את רחל אמנו, לשים את רחל? התשובה, לשים את יד דוד, זאת לא שאלה. למה? כי כתוב בחז"ל שדוד המלך, הוא ממשיך את מה שנקרא מידת מלכות של רחל אמנו. כותב האר"י הקדוש, בשער רחל ולאה, כותב האר"י הקדוש. דוד המלך ביקש מהקדוש ברוך הוא, הודיעני השם קצי ומידת ימי מהי. מה מבקש דוד? הודיעני השם מידת קצי. אומר האר"י הקדוש, ביקש דוד המלך, ריבונו של עולם, תגלה לי מה סוד המלכות של רחל אמנו, כי אני רוצה להמשיך את מידת המלכות שלה. אם הוא רוצה להמשיך את מידת המלכות שלה, כשרחל אמנו נמצאת בכיסא במרכבה, בא דוד המלך ומחליף אותה, כי הוא ממשיך את היסוד של רחל אמנו. זה פרשת ויצא, זו דמותה של רחל אמנו. אמר רבי חיים שמולביץ, אמר, בשעה שהוא פעם ראשונה הגיע לקבר רחל, אמר רחל, קדוש ברוך הוא אמר לך, מיני קולך מבכי ועינייך מדמעה, ואני רבי חיים שמולביץ אומר לך, אל תפסיקי לבכות, תמשיכי לבכות ולבכות ולבכות, ויהי רצון שבזכותה של רחל אמנו, הרגל הרביעי במרכבה, נזכה כולנו לגאולה השלמה במהרה ביומנו אמן.